אנחנו עוברים עכשיו לזמן כנסת עם יערה זרד. שלום יערה. שי רוזנגרדן, שלום, תודה רבה לך. אנחנו זמן כנסת, כאן ממשכן הכנסת בירושלים. פתיח, מתחילים. שלום חברים, תודה שהצטרפתם. מתי טוכפלד, שלום, מה העניינים? שלום. ישראל היום, גלי ישראל, צריך להגיד, מה נשמע? תודה לאל. יש קצת, צריך להגיד, יש היום שערות גם בקטע הפוליטי, תכף נדבר על מה שקרה במליאה וגם נצפה בקטעים, וגם בקטע המשפטי. לגמרי. דברים שמתעוררים לחיים. כן, קודם כל כמובן התחקיר של עמית סגל בערוץ 12, שכבר אנחנו עוסקים בו, לא כולם, חלקנו עוסקים בו ביומיים האחרונים. אני חושב סיפור מדהים, הוא שופך אור לא נורמלי על כל מה שהתרחש שם, ומן הסתם ממשיך להתרחש גם היום בצמרת שאנחנו אמורים לסמוך עליה, הצמרת אותה שתמיד לא נותנת לנו הצצה למה שקורה שם בפנים, לא נותנת לאף גורם עכשיו, אחר הצצה. הם עד עכשיו מחפים על זה, כלומר, מומי למברגר אתמול התראיין, ניסן קורן מגן עליהם, כולם מיישרים קו. בדיוק, אבל מדי פעם אנחנו מקבלים ככה, החשיפה הזאת וחשיפות קודמות בהקשרים אחרים, כל פעם אנחנו מקבלים ככה איזה תזכורות או איזה מבט חטוף למה שבאמת נמצא שם בצמרת, ומדהים כשאתה מסתכל ימינה ומסתכל שמאלה, אין אף גורם במדינה שמטפל בזה, שאומר בוא נחקור, בוא נבדוק, אולי אין כלום, אבל בוא לפחות ניתן לציבור הרגשה שזה אכפת וזה מזיז למישהו, וזה לא קורה. אני אגיד דבר, אין אף גורם שיכול. כלומר, עכשיו, תראה, המסמכים שעמית סגל הציג, הוא גם אמר בפתח התחקיר שלו שהדברים עברו למבקר. נכון. עכשיו, מה יקרה אצל המבקר, אנחנו לא יודעים. מפלטנו האחרון, באמת. אני רק יכולה להזכיר לך שגם עניין הממד החמישי התחיל אצל המבקר, זה עבר מהמבקר חקירת המשטרה, היום זה בכלל ברשות לתחרות. זאת אומרת, אני לא יודעת כמה המבקר יכול לעזור לנו, אולי רק לשפוך אור באמת על הדברים. יש לא הייתי אומר בעיה עם המבקר הנוכחי, אבל אין לו שיניים. הסמכויות שלו זה בעיה. כלומר, זה לא בעיה ספציפית אצלו. מה שהמדינה מקנה לו הסמכויות, זה הבעיה. שם תמונה הבעיה. תראי, מבקר המדינה בעבר, היינו מבקרי מדינה קודמים. אני חושב שהם היו פופוליסטים והתנהגו הרבה פעמים בצורה לא הוגנת כלפי המבוקרים שלהם, אבל ראינו שהם גם יודעים לחשוף שיניים. פרשת הרפז, למשל, דוח מטורף של מבקר המדינה שגרם לחקירה להיפתח ולהימשך, והיועץ המשפטי לממשלה נאלץ לפתוח את הדבר הזה מחדש. נכון, זה נסגר, אבל לפחות, יודעת מה? גם פה שיסגר, אבל לפחות שמישהו גורם מוסמך, לא רק אני ואת, ולא רק כל מיני צייצנים בטוויטר, ולא רק כל מיני עיתונאים שאומרים עלינו שופרות, אלא גורם מוסמך מטעם המדינה שיוציא דוח, מה קרה שם, אפילו אם זה לא פלילי. אבל הדברים האלה זה לא שטויות, ואי אפשר לטטא את זה, וזה נמאס. טוב, אז אתה יודע מה, בוא נתחיל בניסנקורן והשר המשפטים ניסנקורן ויושב ראש הכנסת יריב לוין, באימות היום במליאה, בוא נראה את הדברים. שימוש הציני והמכוער הזה שנעשה אתמול ושלשום, זה שימוש ציני ומכוער. אדוני השר, אנחנו נאבקים על הנושא הזה שנים ארוכות. אתה יכול לך את השנים ארוכות. אני מזמין אותך לראות את נאום הבכורה שלי בכנסת לפני יותר מ-11 וחצי שנים, בדיוק על הנושאים האלה. יכול להיות, אבל עם כל הכבוד. ולכן, תמלא את תפקידך. אני ממלא את תפקידי. תמלא את תפקידך. אתה לא ממלא את תפקידך. אל תטיף לנו מוסר. אתה לא ממלא את תפקידך. סלח לי, אתם עם כל הכבוד. תודה, עכשיו אתם עושים פה, לוקחים גם את כנסת ישראל למסע הרפתקות מכוער נגד הדמוקרטיה ונגד שלטון החוק. ואמרתי לפני זה, בשימוש מכוער במקרה מוות של לפני כמה שנים, מכוער, שמקשרים במקרה מוות אומלל לתיקי נתניהו, מכוער, פשוט שימוש מכוער. לקחת קהילה, אוכלוסייה שלמה. ציבור שלם מקבל הסתה מתמדת. חברת הכנסת מאי גולן, אני מזמין אותך אני רוצה להגיד לך את אשר הבסיס להקמת הממשלה זה שיש פה, לא סתם התעקשנו לתיק המשפטים, יכולנו לתת אותו לכם. התעקשנו בשביל לשמור על שלטון החוק, בשביל שהדרך שלנו תהיה. זה לא שלטון החוק. לא להתעסק כל היום. לגונן על עבירות פליליות, זה ההפך משלטון החוק. כל היום עם ניסיונות להסית. להתעסק כל היום עם ניסיונות לפגוע בשלטון החוק. להתעסק כל היום עם תיקי נתניהו. תיקי נתניהו התבררו בבית המשפט, לא בפרלמנט.
תודה. חברת הכנסת מאי גולן, בבקשה. דרך אגב, לא שכל פעם שדודי קם לדבר, מדבר רק על בתי משפט. לא שדודי לא ימנע את הקיום של ועדת שרים לחקיקה בגלל נושאים משפטיים של חקיקות, חקיקות שקשורים בצורה כזאת אחרת את נתניהו. זה שזה לא קם ועדת שרים לחקיקה. היא כבר לא מכנסת לו שלושה שבועות בגלל נושאים שאין בין שום עניין. ואני אומר לך, זה זילות, גם של ועדת שרים לחקיקה, זילות של הכנסת. טוב, אומר ניסנקורן ליריב לוין, אתם מתנהגים, סליחה, אומר ניסנקורן, עושים כאן מסע מכוער נגד שלטון החוק, יריב לוין גם משיב לו. זה כל זה בעקבות החשיפה של עמית סגל, צריך להגיד. כן. תראי, מצד אחד ניסנקורן עושה את עבודתו למי שהוא נשלח, להגן על שלטון החוק וכו'. מצד שני... מה עם הציבור? מה הטיעון? בדיוק, יש פה, וזה דבר שאני חושב שהוא מפספס ובגדול, יש פה... אי אמון שהולך ופושה, גם בקרב קהל שלו, גם בקרב אנשי שמאל, שחושבים שנתניהו מושחת, אבל הם רואים את הדברים האלה, ולא אומרים, אוקיי, בגלל שנתניהו מושחת, בואו נכסה על כל המערכת ועל כל פשעיה, צריך גם לבדוק את הדבר הזה. וניסנקורן בהקשר הזה עושה שירות מאוד רע למערכת שלטון החוק, לאותם גופים שהוא אמור לפקח עליהם כנציג הרשות המבצעת, ואגב, הפרקליטות היא חלק מהרשות המבצעת, לא השופטת, זאת אומרת, זה חלק מתפקידו, והוא לא עושה את עבודתו, אבל רואים שזה שווה לו, כי כשדינה זילבר מוציאה חוות דעת, שהוא יכול לעסוק בענייני ההסתדרות, מה שהליכודניק שלפניו לא יכול היה לעשות, אז ברור שזה כנראה משתלם לו לנהוג בצורה כזאת. אבל קצת יותר משנה מאז שעזב את ההסתדרות, שנה וחצי, משהו כזה, דינה זילבר, אתמול, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, אגב, שעוזבת עוד מעט את תפקידה, כן? ואנחנו כבר, יש לך רעיונות מי ימונה במקומה, כן? רמז, רמז, גיל לימון. אני שמה את הדברים, כאילו, אתה יודע, בגלל שהכל... יש מכרז, אני אתפלא עלייך. יש מכרז, יש מכרז. כן, אתה יכול להציע את עצמך. איך את יודעת מראש? אני יכולה להציע את עצמי. כולנו יכולים להציע את עצמך. בוא נראה את השר דודי אמסלם במליאה היום. אפילו התנגדת, כן, לתפוס גופות של מחבלים, כן, בגלל של מנדלבליט אמר לך, אתה שפוט שלו, אתה עובד איתו מהבוקר, מה שהוא אומר לך, הרי אתה עושה. אתה לא מבין את תפקידך כשר המשפטים. כן, אתה דרך אגב מגן עליהם רק בשם הפריטטיות שפה, בגלל שרוב חברי הכנסת או חלק גדול מהם לא מקבלים את זה. אבל אתה רואה תפקידך, כולל בתוך המפלגה שלך, שאתה עושה כלב של מנדלבליט. על השיבושים שקורים שם, שאתה מגן עליהם. דרך אגב, אתה, שר המשפטים, אני רוצה רק להזכיר לך שאהוד אולמרט כראש הממשלה, שיבוש חקירה, קיבל 7 שנים. שם כל רבע שעה קורה שיבוש. אבל אתה, מה אכפת לך? התפקיד שלך זה שהם ימשיכו לחקור את תיקי ראש הממשלה, ובשקט. דרך אגב, זה גם התפקיד שלהם. ככה הם רואים את זה. שי ניצן אמר את זה הרי, זה היה מייל של שי ניצן. אז לכן אתה מתחבר, אתה אמור להביא את ההגנה מפה, והם אמורים להמשיך את החפיות משם. אתה שפוט של היועמ"ש, אומר השר דודי אמסלם לניסנקורן. אתה מתנהג כאילו משרד המשפטים זה הרכוש שלך. ניסנקורן יכול לא לקבל את הסגנון. הוא יכול להגיד, המתקפות האלה זה דבר שאני צריך להגן עליהם, זה דבר בלתי נסבל, וגם אפילו להטיל דופי במניע שזה הכל קשור למשפט נתניהו. אוקיי, בסדר, אבל תעשה משהו. תעשה איזשהו צעד, אפילו קטן, שיחזיר את האמון. תגיד, תדחה את הביקורת, אבל תגיד, בואו נבדוק, בואו נעשה איזשהו מהלך. אתמול הוא פרסם איזשהו ציוץ שהמערכת צריכה לבקר את עצמה וכולי, אני רק מזכירה. ועדת החקירה למחש כבר קמה, הקים אותה שרה מרוחנה, היא כבר קמה, היא הייתה אמורה להתחיל לעבוד, היועץ המשפטי התנגד, אמר שיש מניעה משפטית, בג"ץ אסר את הפעילות של הוועדה, וניסנקורן בעצם עם הרפורמה, כן, החליף 3 שוטרים, 3 חוקרי מחש היו שוטרים, הוא בעצם טרפד את קיום, את המשך פעילותה של הוועדה הזו. היום מדבר איתנו כאן סגן השר גדי יברקן, גם נשאל אותו על זה, כי הוא היה מאוד מעורב בדרישה לחדש את פעילות הוועדה. אבל בסופו של דבר אנחנו רואים שהליכוד לא מצליח לממש את המדיניות. זה חוזר פעם אחר פעם, אין משילות, אין מימוש מדיניות ימין. ניסנקורן עושה מה שהוא רוצה. החטא הקדמון בהקמת הממשלה הנוכחית. ראינו את נתניהו מוותר על ראשות הממשלה עם הרוטציה, הסכם הרוטציה, וראינו אותו יודע להילחם על דברים, כמו על הסיפוח שהוא אז מאוד רצה והתעקש, וזה, זוכר, זה דחה את החתימה ברוב ההתעקשות שהוא יוכל להחליט בנושא הזה. על הנושא המשפטי הוא ויתר מיד בהתחלה. ניסנקורן, שר המשפטים, לא היה לו שום בעיה עם זה. היה אמור להיות חילי טרופר בהתחלה. היה אמור להיות חילי טרופר, הם התעקשו על ניסנקורן, ונתניהו ללא קרב, אפילו ללא סימני קרב,
נתן ומסר את הדבר הזה. אני, תראה, מתוך הליכוד אמרו ששבועות התעכב המסע ומתן רק בגלל הנקודה הזאת של, של משרד המשפטים. השבועות, זה היה השבועות שלפני המסע ומתן, כי השם של ניסן קורן הרי היה די מיד. והם רצו להתחיל את טרופר, ואחר כך אמרו להם, איש הסתדרות, יודע להסתדר עם כולם, הנה הוא לא השביט את המשק אפילו פעם אחת, זה איש הידברות, אפשר לדבר איתו. אז השתכנו, אמרו, אוקיי, ניתן את זה לו. אבל כל מה שקשור לאג'נדה, כל מה שקשור לחור פסקת התגברות, כל מה שקשור לוועדות בדיקה כאלה ואחרות, וביקורת על הפרקליטות וכו', זה לא היה חלק מהמסע ומתן, לא סוכם על זה, או יותר נכון אפשר להגיד, סוכם שזה לא יקרה. להעלות את זה עכשיו על ידי הליכוד זה... זה לא יצלח, כי כחול לבן יש להם את הרוח הגבית מההסכמים לא לבצע את זה, וכולנו מפסידים. תגיד, מה עם הוועדה למינוי בכירים? בסופו של דבר, היה אמור להיות איזשהו הסכם אחרי המשבר האחרון, שהוועדה תקום, שתדון איך ימונו הבכירים? טוב, מי שתעלה תקוות, גם בהקשר הזה, אני חושב, צפוי לאכזבה. ברגע שנתניהו קיבל תחנת יציאה נוספת, בדצמבר, בסוף דצמבר השנה, למעשה כל הוויכוחים, גם על התקציב, גם על הוועדה, גם על כל דבר אחר, הכל ידחה שוב לרגע האחרון, ושוב, מה שיקבע זה האינטרס, האם ללכת לבחירות כן או לא, אולי אפשר יהיה לייצר תחנת יציאה נוספת, אולי במרץ, עוד לפני נובמבר הרוטציה, מי יודע. טוב, בוא נדבר כמה מילים על העתירה של כנרת בראשי, היא יותרת היום, בעצם על... חוזרים לכל הסיפור שהיה עם מנדלבליט בתור פצר, גבי אשכנזי בתור המתכ"ל, השיחות ביניהם, והיא טוענת, היועץ המשפטי נמצא בניגוד עניינים, הוא לא יכול לקבל החלטות בנושא מינויים אצלו וגם בנושאים אחרים. תראי, הפרקליטות התריעה שחשיפת התמלולים האלה עדיין, למרות שזה כבר עכשיו, פרוטוקול של בית משפט, הרי מה שהיא עשתה, מהלך די גאוני, אני חייב לומר, זה הפך לפרוטוקול של בית משפט, שידוע, זה דברים שאפשר לצטט, חוץ מדלתיים סגורות, אבל הפרקליטות בכל זאת הודיעה, אני לא יודע אם בסמכות או לא, אסור, אז בואי לא נצטט, בואי נדבר על מה שיש שם. רוח הדברים. רוח הדברים היא כזו, אנחנו לראשונה מקבלים... אגב, הדברים נמצאים ברשת, כן? הדברים נמצאים ברשת. הדברים נמצאים ברשת, לכו תקראו, זה מסמר שיער. לכו תקראו מה חושב מנדלבליט, שהיום הוא היועץ המשפטי לממשלה, אז הפצר, על מר למברגר, ומדוע התעקש למנות אותו, ורק אותו, הוא המועמד היחידי מכולם שראוי להיות פרקליט המדינה, זה האח אגב, אבל אנחנו מבינים את העניין. כן. ועוד שם מעניין שאנחנו רואים שם, דניאל דאד. אותו ממלא מקום פרקליט, שמנדלבליט למעשה הדיח ומינה את עצמו תחתיו, גם השם שלו מופיע בהקשר מאוד מפתיע בתוך התמלילים האלה, ושוב שופך אור מדוע מנדלבליט מתנגד למינוי. השם של דניאל דאד, אני אומר את הדברים, השם של דניאל דאד עולה בשיחה בין אשכנזי לבין מנדלבליט, על איך הם תופסים את האיש. בדיוק. והדברים שם, עוד יש שם עניינים על הקלטה, שממש רואים את השיחה ביניהם. תחבא את ההקלטה, אם התמלולים יישארו, כמה זמן התמלולים יישארו. באמת, זה דברים, לא להאמין שזה קורה, אתה יודע, באנשים הכי בכירים במערכת הצבאית. אותם אנשים שאומרים לנו, ומנסים להסביר לנו, כולל לשר המשפטים, שאנחנו חייבים לסמוך עליהם, כי מדובר באנשי מקצוע, וכל מה שעומד לנגד עיניהם, זה אך ורק האמת, ואין בלתה, ופתאום אנחנו רואים... את מנדלבליט כפרקליט צבאי ראשי מתנהג כאחרון הפוליטיקאים שמנסה לעזור לחברו. הפצר הוא לא הפרקליט של הרמטכ"ל. הפרקליט של הצבא. צריך לחדד את הדבר הזה. ומכל הדברים שם, גם, אתה יודע, השם של איך, אם זה עבר למשטרה וסגלוביץ' ואהוד ברק, השמות האלה עולים שם בתמלילים. לכו להתרשם, לכו לקרוא. מדהים. עוד עניין שמתפרסם היום, עתירה של דובי שרצר, חוקר מחש לשעבר, שיצא לאחרונה, אחר הרפורמה של ניסנקורן, יצא ממחש. דברים שמתפרסמים לאחר עתירה שהוא הגיש, גם על איך אלשך מדבר על מחש, נפרק את ה... אני יודע, יש לי ידע בפירוק גורמים עוינים, כך אומר על מחש. והוא הצליח. ואגב, יש שם המון דברים שהם באמת מדהימים, אבל אחד הדברים המדהימים, שיושבים בעקבות פרשת אום אל-חירן, יושבים ככה באותו משרד, אנשי מחש, פרקליט המדינה שי ניצן, המפכ"ל רוני אלשיך, ודנים האם צריך לחקור את עניין ההתנהלות המשטרה בפרשת אום אל-חירן. דבר זה מדהים. זה כאילו הניגוד עניינים הכי מובהק, זועק לשמיים,
והכל בסדר, והדברים האלה קורים. לא יודע אם ראיתי את הסדרה המנייק, אבל אני אומר לך... אבל זה פשוט, פשוט לא יאומן, תראי, גם יצא להם בטיימינג. כן. איראן יצא להם גם על איראן, עכשיו יצא להם כן, על זה. כן. יוצא להם, הולך להם קלף. למרות שפרשיות במה שקורה בתוך הפרקליטות, אני חושבת שיש לנו בשלוש שנים האחרונות לאורך כל הדרך, כלומר, זה תמיד שם. אבל אני חושב שהפעם זה ממש מהמקפצה. מנדלבליט הרי יודע מה הוא אמר לאשכנזי. אנחנו לא ידענו עד היום. הוא ידע. הוא ידע איך הוא מתייחס ללמברגר, הוא ידע איך הוא מתייחס לדניאל דאד, וזה לא הפריע לו לקבל את ההחלטות ממש עכשיו. לגמרי. ממש לאחרונה. מתי טוכפלד, תודה רבה. אנחנו עוברים למליאה ומיד חוזרים. כולם, לכל הספקטרום, עודד, אין אחד שנשאר בחוץ. לכולם דאגנו. ולאורך הזמן עולות ביקורות שונות לגבי שיעור הביצוע של התוכנית. אם הכל כל כך טוב, אז למה כל כך? את לא שומע אותי. אם הכל כל כך טוב, למה כל כך? אתה לא שומע. מחוץ לבניין, תצא החוצה. אתה לא שומע אותי. וגם היה בממשלות הרעות האלה שהיו במשך עשור. תענה לך. לא ישבת בממשלות האלה, קורן. אחלה חיקוי היה אתמול. חוץ מהבידה. החיקוי בארץ נדל טוב. היה עשר, לא? מצוין, מצוין. גדול, ענק. מצוין. חברים, אנחנו נאפשר לסגן השר להשיב. כן, גברתי היושב-ראש, חברי, עודד. כן. לאורך הזמן עולות ביקורות שונות. זה טבעי, לגיטימי, וזה אך מתבקש. לגבי שיעור הביצוע של התוכנית. אבל יש לציין כי לאחר אישור התוכנית, הוודאות הכלכלית שמעניקה זכאויות לדמי אבטלה ומענקים עד ליוני 2021, היקף התוכנית התקציבית גדל משמעותית. לכן ההתייחסות שיעור הביצוע רלוונטי פחות, בפרט שחלק גדול מהזכאויות הן עתידות ולכן לא היו יכולות להיות ממומשות עד כה. חזרנו, יואל רזבוזוב, חבר הכנסת יש עתיד, איתנו, שלום. שלום. מה העניינים? מצוין. משתלבים פה עם כל ענייני הקורונה. תכף נדבר גם על ספורט, אם לא אכפת לך. תן לנו כמה מילים על ספורט. אני תמיד אוהב, אבל קורונה קודם כל. אני לא מתבצעת בספורט, אתה טוב. תשמע, קודם כל, יש לך דרישה לבצע ספירה מחדש של כל נפטרי הקורונה. נכון מאוד, אנחנו לפני יומיים, אני חבר ועדת קורונה, נחשפנו לרופאים, וזה כבר לא 10 או 20, זה 120, הצטרפו להם עוד רופאים, חלקם לא רוצים להיחשף, שטוענים שההערכה היא שמעל 30, לפחות 30% מהנפטרים, הם לא נפטרו, סיבת פטירה עיקרית היא לא קורונה. היא אונקולוגיה, סרטן, יש עוד מחלות, ואם מצאו אצלהם נגיף, וזאת ההנחיה של משרד הבריאות, אז מחשבים אותם כנפטרי קורונה. ואז הסטטיסטיקה הזאת היא בסוף משפיעה על מקבלי ההחלטות. כשמקבלי ההחלטות מסתכלים על המספרים והם צריכים לקבל החלטה, הם צריכים לקבל תמונה עדכנית, מלאה ונכונה. ברגע שהתמונה היא שגויה, אז מתחילים העוצר וההגבלות השונות, וזה משפיע על המשק. זה בסוף הורס את הכלכלה. אבל וגם... בסופו של דבר, ההחלטות לא מתקבלות רק לפי המתים, כמובן שזה פקטור מאוד חשוב, וגם הדרישה שלך היא חשובה. כלומר, אם אנחנו לא באמת יודעים כמה מתו מקורונה, אנחנו בבעיה גדולה. אפשר בכלל להשתלט על זה? נכון, זה אחד הפרמטרים. פרמטרים זה מונשמים, חולים קשה, נפטרים, מועמתים, אז זה אחד הפרמטרים החשובים, ואם לא נדע את האמת, אז אנחנו לא נוכל, מפחידים אותנו עם סגר, וראיתי היום שמנכ״ל משרד הבריאות אומר, הסגר הבא יהיה חודש, בסופו של דבר זה משפיע על אנשים, זה משפיע על כלכלה, זה משפיע על מסעדנים שצריכים לחשוב האם הם קונים מזון או לא קונים. יש פה כל כך הרבה השלכות, כמובן בריאות הציבור, דיכאון והכל, ורופאים אמרו שרק האיום על סגר משפיע על אנשים... אבל 3,500 נדבקים ביום, זה לא משהו שמצריך צעדים נוקשים בעיניך? אני חושב, אני לא מהמכחישי קורונה, וגם בוועדת קורונה אני לא מסתכל על אופוזיציה קואליציה. אמרת מכחישי קורונה, זה מושג יפה. נכון, כי יש היום את המושג הזה. כי לא הרבה מודים שיש את הדבר הזה, אבל זה משהו שקיים. אני חושב שיש לנו משבר, יש לנו משבר בריאותי, יש לנו משבר כלכלי, צריך להתאפל בו, אבל בשביל להתאפל ולקבל החלטות נכונות, צריך לדעת ולבחון את הנתונים. כמו שאנחנו עושים בוועדת קורונה, כשאנחנו רצינו לפתוח את החדרי כושר, לקחו אותי הצידה ואימו עליי ואמרו, יהיו אלפי מתים. ויהיו מאות אלפי מודבקים, ויהיה אסון גדול. ופתחנו את החדרי כושר, ומה קרה?
והיום אני יכול להגיד שאנחנו קיבלנו החלטה נכונה לגבי חדרי כושר, בריכות וכו'. באמת אתה יכול להגיד את זה? כן, היום אנחנו דיברנו על זה גם בוועדה, יש היום עבר מספיק זמן בשביל לבחון את הצעדים שלנו, מה שהצעדים שקיבלנו והסרנו את ההגבלות שקבעה הממשלה, ואנחנו צדקנו, כי אין את המספרים האלה. איימו עלינו עד סוף יולי, יהיו 6,000 מונשמים. איפה 6,000 מונשמים? כן, זה אבל... האיומים שהגיעו. אז רגע, אתה אומר לי שאתה עומד מאחורי ההחלטה של פתיחת חדרי כושר והבריכות. מצד שני אנחנו רואים עלייה, באמת הגרף עולה באופן מתמיד של החולים במדינת ישראל. בסופו של דבר, אז עכשיו אנחנו בסגר לילי. אז מה הרווחנו מהסיפור הזה? לא היה עדיף ככה להיות עם יד נוקשה, לא לפתוח את חדרי הכושר וכו' וכו'? ולא להגיע למקום שאנחנו נמצאים בו היום? אז המודבקים המועמתים על מספר עלה מכיוון שמספר בדיקות עלה. אנחנו נשארנו פלוס מינוס באותם האחוזים, אולי קפצנו מ-7% ל-8, 8.5% מועמתים מתוך אלה שעושים להם את הבדיקות. רגע, אז כל האמירות שאני שומעת גם בתקשורת וגם כל מיני מומחים שאומרים שמדינת ישראל במקום הראשון בהדבקה, זה נתון לא נכון? אנחנו באמת באחוזי בדיקות והדבקה, אחוזים גבוהים. אני לא יודע מה עושים בעולם, אני פחות מסתכל, אני מסתכל על מה שעושים כאן, ואנחנו עושים 40,000 בדיקות. אם בהתחלה, בגל הראשון, היינו עושים 10,000 בדיקות, 12,000 בדיקות, היום עושים 40,000 בדיקות. אז כמובן שהמספר הוא יותר גבוה. אני לא מתלהב מהמצב, המצב באמת הוא לא טוב. אנחנו באמת נמצאים, נחשבים מדינה אדומה, זה פוגע לנו גם בעסקים, זה תדמית של המדינה. כן. אז אני לא חושב שזה נכון וזה טוב. וכן צריך לטפל בזה. אבל עוד פעם, כשמקבלים החלטות צריך לדעת את כל הנתונים, וכמו שאמרתי, מבחינת המונשמים אנחנו פלוס מינוס באותם מספרים, כ-130-140 מונשמים. אני נחשף לנתונים, אני יושב בוועדה, אני שומע את כל הצדדים, אין כאן צודק, לא צודק, אין פה אופוזיציה, קואליציה. אז אוקיי, בוא נשאל אותך ככה, מבחינת חקירות אפידמיולוגיות, אני ראיתי אתמול נתון של קרמן ליבסקין, משהו כמו 50% שאנחנו לא יודעים את מקור ההדבקה, אולי משהו באזור הזה, אני לא זוכר בדיוק את הנתון, אבל משהו באזור הזה. שאנחנו לא יודעים מהו מקור ההדבקה. איך אתם יכולים לומר בביטחון, אתם נבחרי הציבור שבי בוועדת הקורונה, שלום מיקי, איך אתה יכול להגיד בכזה ביטחון, אתה יושב בוועדת הקורונה, שלפתוח את חדרי הכושר זה בסדר, שלאשר את אותם מחאות זה בסדר, כל העניינים האלה שאתה יודע... אין פה שאלה. אם יש התכנסות ואין מסכות, יש הדבקה. יש לנו, אנחנו יודעים, לפחות מהנתונים שקיבלנו, נגיד בעולמות האירועים, חתונות וכו', כן, היו הדבקות. גם בבתי תפילה היו הדבקות, יש פה נתונים. אני לא בא להגיד שזה טוב או זה רע. אנחנו באמת צריכים לראות. אנחנו רואים איפה היום אחוז ההדבקות הכי גבוה. אנחנו צריכים לטפל בזה נקודתי, וזה לא משנה אם בשכונה. אבל אנחנו לא יודעים, כי החקירות לא טובות. החקירות היום באמת קשה לעצור את השרשרת, ובכלל התחקיר האפידמיולוגי הוא... בכמות הזאת הוא כבר פחות אפקטיבי, היינו צריכים לעשות זה הרבה לפני. נכון להיום, אנחנו מסתכלים על ריכוזים, איפה יש ריכוז של מועמתים גדול יותר, ושם אנחנו מטפלים. אני מתקשה להגיד אם סגר לילי זה טוב או לא טוב, אני בכלל נגד סגרים, אני נגד פגיעה... אז תן לי פתרון, חבר הכנסת רזבוזוב, תן לי פתרון. נגד פגיעה בעסקים, אבל כמו שאמרנו, אם בשכונה שלי היה אחוז מועמתים גבוה, אני כן הייתי קורא לחשוב על פתרונות כאלה מסוימים, מאחריות אישית, כי אני לא רוצה שזה ישליך על כל המדינה. אז תראה, אז אוקיי, אתה נגד סגר לילי, אתה בעד פתיחת חדרי כושר, תכף תגיד לי את עמדתך לגבי המחאות ההמוניות. אז מה עושים? מה הפתרון? אני, כמו שאמרתי, ישנם מומחים מצד הרפואי, שהם צריכים לבוא ולתת את הפתרונות הנכונים. סגר באופן כללי משפיע לא טוב. מבחינת הסגר הלילי, במיוחד במקומות שעשו אותו, אני לא רואה שאנשים רצים שם לצאת החוצה בלילה, ואנשים יוצאים. אני לא חושב שזה כל כך אפקטיבי. פתרונות, סגר זה הדבר הרע. יש את המודל השוודי, שחלק מהמומחים, והם טוענים, ואני מדבר על פרופסורים ממערכת הרפואה. בשוודיה יש מעל 6,000 נפטרים. אז גם שם... אתה יודע, אנחנו לא רוצים להפקיד פה את האוכלוסייה המבוגרת. גם שם, בדיונים, בוועדה, דיברו גם על ה-6,000, איפה הם היו, מאיפה, זה בעיקרון אנשים שהם סיעודיים, ושם לא שמרו, וגם שם יש פתרונות, אני לא אומר שמודל השוודי הוא הכי טוב, אבל גם כן הוא נבחן בוועדה, דיברו עליו, וגם שם אנחנו צריכים לבנות את המודל הישראלי. המודל הישראלי זה לקחת את הדברים הטובים מכולם. בסוף אנחנו
זו תופעה חדשה, אבל היא מספיק זמן, חצי שנה, בשביל שנוכל לקבל נתונים ולבחון אותם. כמו שאמרתי, מבחינת הנפטרים, שהם סיבה עיקרית שזה קורונה, אז גם את זה אנחנו יכולים לבחון. אם אנחנו נבחן ונקבל את הנתונים כמו שאנחנו היינו רוצים לקבל אותם, אז ונתונים אמיתיים, על פיהם נוכל לקבל החלטות נכונות. זו הדרך. בוא נדבר קצת פוליטיקה. יהיה פריימריז ביש עתיד? אנחנו נדבר פוליטיקה, אבל אני חושב שכשזה היה בסי, אז באו אליי ואמרו, מה קורה אצלכם בפנים? ולפני שהספקתי לענות, שאלו אותי, מה עם התחלואה, מה עם הסגר, מה עם עוצר, מה עם זה. דיברנו ארוכות. אז זה מה שאני אומר. אני חושב שהקורונה מעל הכל. הקורונה מעל הכל. זה ברור. אני חושב שפריימריס יהיו, אנחנו מדברים על זה מעל שנתיים, פשוט תפס לנו האיחוד של כחול לבן, ולפיד לא רץ בראש יש עתיד. אנחנו מדברים על זה, אנחנו מחפשים את השיטה הנכונה, אנחנו פחות מעוניינים על שיטה שהיא מבחינתי שיטה מושחתת. אני מכיר אותה מבפנים, של קבלני קולות, של עסקנים שמשתלטים על המפלגה. אני לא רוצה את זה במפלגה. אז אני מאמין שבין המטות שלנו, יש לנו 140 מטות, יש לנו 13,000 פעילים לדעתי רשומים, יש לנו שטח גדול, אז אני חושב שהפריימריז צריכים לבוא משם, ואז כשתהיה שיטה נכונה, אני מאמין שאנחנו נוכל לעשות את זה. לפני יומיים שלושה אמר ליברמן, יושב ראש ישראל ביתנו, שלא צריך לקיים את ההחלטות הממשלה, שכל אחד יעשה לפי השכל הישר. מה אתה חושב על אמירה כזאת? כמו שאמרתי, התחלתי, אני לא מסכים עם הרבה ממה שהממשלה עושה או לא עושה בכלל. אני נגד הרבה החלטות. אבל אם קבעו וישנו נועל או ישנו חוק שצריך לציית, אני חושב שצריך לציית. זאת דעתי, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו פה לעשות כל אחד מה שהוא רוצה, ולמרות אנחנו עדיין רואים שאנשים מקיימים חתונות גם במגזר החרדי, גם במגזר הערבי. אני חושב שזה גם לא... גם במגזר הכללי, אגב, ראיתי גם, בחיפה תמונות גם מהלילה, אתמול, מסיבות. אתמול תמונה מסיבה, זה נגיד לא הגיוני, צריך להטיל כנסות כבדים, צריך לפעול נחרץ נגד אותם מפירים, כי אנחנו, כמו שאמרנו, אנחנו לא יודעים מאיפה באים, אבל התקהלויות כאלה הן בטוח לא טובות ולא מסייעות לנו. למה התקהלויות, למשל, במחאה בירושלים, בבלפור עדיין נמשכות? למשל, לעומת תפילה בכותל, שהגבילו אותה לאוכלוסייה מסוימת. היא לא נכנס. אני חושב שכאן זה יותר עניין פוליטי, שמחפשים נתניהו ואנשיו. הקורונה מנסים, לא מבדיל מנסים, פוליטיקה. כן, אבל מנסים להשים, להפיל פה את האשמה. לא להשים. אני שואלת, תראה. אחוז המועמתים או אחוז הבדיקות הגבוה, הוא לא נובע מכך שאנשים באים להפגנה. דווקא מהפגנה, לפי הנתונים, לפחות שאנחנו נחשפנו, לא היו שם יותר מדי מועמתים, או בכלל אם היו. 10,000 איש ביחד, שלפעמים לא מקדים על מסכות, לפעמים מתחבקים, מתנשקים, רוקדים, ראינו את מיצגים משם. מגיעים לשם אנשים, קודם כל, שהם אחראים. הם באים, הם... אני ראיתי את התמונות, מתנשקים, מתחבקים. אני לא בא, זה... הרבה פחות מה שקורה בתפילות, אגב. אני לא נגד תפילות, אני נגד הפרה. אם בסוף ישנה הפרה של מה שהממשלה קבעה, אז אני חושב שזה לא נכון. אבל כמו שאמרתי, אימו עלינו עם החדרי כושר ופתחנו ושום דבר לא קרה, אולי גם בתפילות. אולי קרה, אנחנו לא יודעים. לא קרה, כי אנחנו יודעים, יש גם מחקר, עשו מחקר בנורווגיה, 3,500 אנשים שהתאמנו בחדרי כושר, 4 פעמים בשבוע, בסוף היה אחד שנדבק וגם לא מחדר כושר. עשו מחקר אמיתי, אז לפחות פה אני יודע להגיד את המספרים הנכונים. בסוף לא קרה כלום, כי מבחן התוצאה. מבחינת ההפגנות, אני, עוד פעם, אני לא רוצה להיכנס, אני חושב שיש שם הרבה בעניין הזה פוליטיקה שמנסים להטיל ולהפיל אחריות על הפגנות כשהממשלה לא מתפקדת, כי היא מנופחת, כי היא אמורה להיות פריטטית ולא מקבלת החלטות, והם פשוט לא מתכנסים, לא עושים. אז אני, אני חושב שזו הבעיה העיקרית, שהמשבר הזה בסופו של דבר, הבוטם ליין, שזה לא מנועל. המשבר לא מנועל. יואל רזבוזוב, יש עתיד, תודה רבה. תודה. תודה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, חברים, מצטרף אלינו חבר הכנסת ניצן הורוביץ, מרץ, שלום. שלום, יערה. ברוך הבא לערוץ 20. בואו ככה נגיד, פרופסור גמזו, להערכתך צריך ללכת הביתה. כן, אני חושב שמינו אדם סופר מקצועי, אבל לא מתחשבים בהמלצות שלו, משפילים אותו, מבזים אותו. במקרה כזה אין לו מה לחפש יותר בממשלה.
כי פשוט לא מקבלים את עצותיו. אז שנתניהו יאכל את הדייסה שהוא בישל לבדו. אני זוכרת קריאות שדרשתם למנות מישהו שיהיה פרויקטור. נכון, אבל צריך, אם הממשלה ממנה פרויקטור, לא אני מיניתי את גמזו, נתניהו מינה שייתן לו לעבוד. גמזו מתכלל את העבודה, נותן את עצותיו, כן, הממשלה תראה, מאשרת. אני הייתי פה בוועדת חוקה, ישבנו איתו 4 שעות, והוא הסביר 4 שעות למה צריך את המתווה, ולמה הערים האלה ולא הערים האלה, ואז שעה אחר כך בישיבת ממשלה פשוט הפכו לו את את ההחלטה בגלל הלחץ החרדי. אי אפשר לעבוד ככה. מה זה לחץ חרדי? אתה יודע, יש המון כשלים גם בעניין תכלול הנתונים. אנחנו יודעים על ערים אדומות שיש שם בחורי ישיבה שלא נמצאים בעיר, וכו' וכו'. נבחרי הציבור וגם ראשי הרשויות מכירים את הציבור, באים, אתה קורא לזה הפעלת לחץ, אני אומרת, באים. אבל הם צריכים להבין שסגר זה לא עונש שעושים לערים רעות. זה בשביל להגן על האנשים שם, כדי שלא ידבקו. קורונה מחלה מסוכנת. וגם ראשי הערים החרדים צריכים להבין שזה לטובתם הדבר הזה, כי אם תהיה, כי יש כבר הדבקה המונית, ואנחנו עלולים גם לעמוד בפני תמותה מאוד גבוהה. אני מקווה שלא, אבל זה מה שקורה. עכשיו, ברגע שהופכים את זה למין כיפוף ידיים פוליטי, זה לא לעניין, וגם זו כאיש מקצוע לא צריך להסכים לזה. אז מה, גם זו ילך ואז מה? ואז תגידו, הממשלה לא מתנהלת, אין לנו מישהו שמתכלל. היא גם לא מתנהלת עכשיו, היא גם לא מתכנסת אפילו, זאת אומרת, היא לא מקיימת את הבסיס לקיומה. תשמעי, אני לא יודע. זה בעיה של ראש הממשלה, ואם ראש הממשלה מינה פרויקטור, אז שיתחשב במה שהפרויקטור אומר. אם הוא לא רוצה פרויקטור, אז שישלח אותו הביתה. במצב הזה שממנים פרויקטור, אבל לא מקשיבים למה שהוא אומר, ועושים ההפך ממה שהוא אומר, ומוציאים אותו קצת טמבל בעיני הציבור, זה לא לעניין. למה טמבל? הוא עושה את עבודתו. הוא עושה את עבודתו, אבל לא מקבלים את עבודתו. אני ישבתי בוועדת חוקה, ואחר כך דנו גם במתווה הרמזור. אז יעקב אשר, יו"ר ועדת חוקה, מיהדות התורה, בגלל לחצים של ערים חרדיות וח"כים חרדיים, עיקר את זה ועשה את זה רק לשבוע, והוציא בעצם את כל הלוז מהתוכנית החוצה. זה לא לעניין לדעתי, זה לא לעניין. הקורונה פה, תראי, יש את ההתנגחות בביבי, את יכולה להגיד, אתה מתנגח בביבי. אבל בעניין הזה, באמת, יש פה מחלה, ואנחנו חייבים להתגבר על זה. זה לא... גם ההורים שלי מפחדים מזה, לא יוצאים מהבית, נו מה. אז בוא נשאל ככה, למשל המחאות שאתה תומך בהן, כן. וגם היית שם לדעתי נכון, בבלפור. נכון. למה התרכזות כזאת, התכנסות כזאת של 10,000 איש, אולי יותר, אולי קצת פחות, אבל כמה אלפים ביחד? ראינו שם את החיבוקים, את הנשיקות, את הריקודים. זה לדעתך משהו שאפשר עדיין לאפשר, אבל דברים אחרים לא. חייבים לאפשר, כי זה הבסיס של משטר דמוקרטי, חופש מחאה, וזה חייב להיות, אי אפשר לאסור עליה. לפני רגע אמרנו שזה מגפה שצריך להשתלט עליה. אז בשביל זה, האנשים שם, והייתי שם וראיתי, לובשים את המסכה ומקפידים על זה. מה, לשלוח לך את הסרטונים שהם מתחבקים ומתנשקים, והם מיצגים שם? זה שיש אנשים שלא מקיימים את ההוראות, זה רע מאוד. נכון. אבל, וזה קיים בכל מקום. אבל רוב האנשים שאני ראיתי מקיימים את ההוראות, וגם ראינו לפי הנתונים שהנדבקים שם, יש 0 נתונים לגבי הדבקה. אין נתונים 0. כי המערך לא טוב, אבל... לא, לגבי דברים אחרים, לגבי למשל בתי כנסת, כן, או ישיבות, אז יש נתונים שמראים על הדבקה אסטרונומית, אבל תשמעי, זה נתונים, אי אפשר להמציא. כלומר, מבחינתך, אם עכשיו יאשרו תפילה המונית 10,000 איש בכותל, אתה אומר לי, אם אנשים מקפידים, זה בסדר? אז אני אגיד לך ככה, לקראת החגים, אגב, זו סוגיה רצינית, אני חושב שצריך לאפשר בחגים תפילות בחוץ, גם יהיה מזג אוויר עדיין טוב, זה לא בעיה, בחוץ, אבל בתנאי שאנשים ישמרו על הכללים, באמת יבוא עם מסכות ויקפידו על זה. אם כן, אני בעד שיאפשרו. גם אם זה 10,000 איש. תשמעי, בואי, אני לא יודע כמה יגיעו. בדרך כלל לא מגיעים לבית כנסת 10,000 איש. מגיעים האנשים שגרים באותה שכונה. יש במקומות מסוימים במדינת ישראל גם אלפים שמגיעים ל... אני לא יודע, תראה, אני לא בטוח שאלפים יגיעו למקום אחד. בדרך כלל בבית כנסת זה באנשים, אני יודע, לכל היותר כמה מאות אנשים. תגיד, חבר הכנסת הורוביץ, איך אפשר למגר את הקורונה אם אנחנו אומרים יהיו אלפים בהפגנות ויהיו אלפים בתפילות? איך אפשר למגר את הקורונה? אם אנשים יקפידו על ההוראות, אז אפשר למגר את הקורונה. אבל הדג מסריח מהראש. סליחה שאני אז אומר. אז נתניהו אשם. חד משמעי. אז אתה אומר, נאשר לדעתי... מחאות, נאשר תפילות המוניות, נכון. אבל נתניהו אשם. חד משמעי. כי אין שום טיפול אין לוגיקה בדבר הזה. בוודאי שיש. תסביר לי. הצעד הנכון ביותר להתמודדות עם הקורונה, זה אם נתניהו יתפטר וילך הביתה. ויאפשר אוקיי. לממשלה לעבוד. נתניהו עכשיו מתפטר, אין קורונה במדינת ישראל. אני חושב שהניהול של המשבר יהיה הרבה יותר טוב. איך? תראה, מה זה נתניהו ילך? תסביר לי. הוא משנה את תחתירי, הוא גרם לכך. תסביר לי, נתניהו הולך. אז מה, יש בחירות במדינת ישראל? אני אסביר לך. את באה לבן אדם שלא לובש מסכה בחוץ.
בחוץ, ואת אומרת, כן. למה אתה לובש מסכה? הוא אומר, כי מה זה? כי אני לא מבין בכלל את ההוראות, כי כל יום משנים. אולי כי הוא רואה מחאות של אלפי אנשים בטלוויזיה. לא, כי הוא רואה שרים שמצפצפים על ההוראות, זה מה שהוא רואה, כי אין לו אמון בהנהגה, אין לו אמון בשלטון, כי אין שלטון, יש עכשיו כאוס בסיפור של הקורונה, משנים כל יום את ההוראות, הוא יודע, את יודעת, התחילה שנת הלימודים, לכל הרוחות, היה צריך לחכות שעתיים לפני שנת הלימודים בשביל להגיד מה פותחים, מה לא פותחים. אמרו סגר, בסוף לא סגר, בסוף רק בלילה, בסוף רק בערים האלה. תשמעי, הציבור מאבד אמון בגלל שאין שלטון מסודר. Okay. ובמצב משבר צריך שתהיה הנהגה מסודרת. ונתניהו מתרכז בדברים אחרים, מתרכז בפרקליטות ומנדלבליט והתיקים שלו וכל הסיפורים האלה. נגיע גם לזה, כן, אבל מבינה, זה גורם לכך שלציבור אין אמון בהנהגה ובאופן שהיא מנהלת את המשבר. Okay. אם אני פותחת את הטלוויזיה במוצ"ש בשעה 11 בלילה, ואני שוקלת עם השבוע ללכת לחתונה, ואני רואה את המחאות ההמוניות הללו, שמסוכרות, אין מה להגיד, בצורה נפלאה, ואני צריכה לקחת את ההחלטה, אני לא מסתכלת על אם ריבלין אכל עם הבן שלו בחג או עם הבת שלו בחג או לא, אני מסתכלת... או ביבי עם הבן שלו. או נתניהו, אני מסתכלת על אלפים שנמצאים באותה מחאה, תודעתית, לפחות ברמה התודעתית. אתה לא חושב שצריך להגיד, אנחנו, הרי אם היו פה טילים, חס וחלילה לא עלינו טילים במדינת ישראל, לא היו מחאות כאלה. תראי, המחאות האלה מתקיימות בגלל סיבה מאוד טובה. עכשיו, זה חלק מהשיטה הדמוקרטית שלנו שיש מחאות. מסכימה איתך עד לפה. זה הכל. עכשיו, אני אומר גם לאנשים, גם לאנשים במחאות, הם צריכים להקפיד שאני הולך במחאות, אני שם מסכה. ועובדה שהנתונים מראים שאין הדבקה בהפגנות. במקומות אחרים יש הפגנה. יש לי קולגות שנכנסו לבידוד, אז כנראה שכן היו חולים במחאות. כלומר, גם הנתון הזה, אתה יודע, אני מטילה בספק, כי יש לי קולגות שנכנסו לבידוד, הלכו לסקר מחאה ונכנסו לבידוד. עניין הבידוד, עד עכשיו נכנסו לבידוד במדינת ישראל משהו כמו 850 אלף איש. כן. זה המון. כן. ומתוכם חלו כ6%. זאת אומרת, מכניסים המון אנשים לבידוד בגלל האיכונים של השבק. נכון. כל מי שהיה באיזשהו מרחק. אבל האחוז החולים מתוכם הוא יחסית מצומצם. עדיין אני חושב שצריך להקפיד על זה. צריך להקפיד על זה, כי אנחנו לא יודעים מה יהיה בהמשך. אנחנו לא רוצים חלילה שיהיה פה גל מתים עוד יותר ממה שיש. כבר יש יותר מאלף איש מתים. זה לא דבר כן. של מה בכך. כן. אז אני אומר, הפגנות צריכות להיות, זה חלק מהשיטה הדמוקרטית שלנו, ובשום אופן אסור להגביל אותם. אסור, כי אז התוצאה תהיה הרבה יותר גרועה מאשר... לא להגביל, מאשר... אבל אולי קפסולות, אתה יודע, לא. בכותל הגבילו תפילה, בכותל הגבילו ל-2500 איש, רק בימי החג, כלומר... אז מה שאני אומר שם, ואני אומר את זה גם למשטרה, זה שהמשטרה דוחסת ומגבילה את המקום של המפגינים. הם חוסמים כבישים. כן, אבל צריך לתת יותר מקום. אם לא רוצים שאנשים יצטופפו אחד על השני, אז צריך לתת יותר מקום. באים פעם בשבוע, שעתיים, לתת להפגנה, זה לא כזה סיפור. גם אם זה עד אמצע הלילה, וזה לא שעתיים בדיוק, ומפריעים לשכנים, ו... בסדר, בסדר, אבל שישאל את עצמו, כולם, שישאלו את עצמם למה האנשים האלה מפגינים, ויודעים בדיוק למה הם מפגינים, למה אנחנו מפגינים, ויש לנו סיבה מאוד טובה טוב, לעשות את אתה זה. אתה רואה את הפרסומים האחרונים על מה שקורה בפרקליטות, על ענייני מחש וכו', אתה נחשף לדברים? ודאי. מה אתה חושב בעניין הזה? אני חושב שצריך לעשות בדק בית במחש, במיוחד סביב הסיפור הזה של אבו אלקיאן וגם בפרקליטות, אבל זה בשום צורה לא מזכה את נתניהו ולא מוריד אותו ולא הופך את התיקים שלו לתפורים או לכל מה שהוא מנסה להציג. רגע, רגע, רגע. בוא, אנחנו מדברים על מחש, תראה. מי שכתב שם שיש אינטרסים שצריך... יש אינטרסים עליונים וכו' וכו', זה פרקליט המדינה לשעבר שי ניצן. הוא כתב את הדברים. זה רע מאוד, כי זאת עלילת דם על אדם חף מפשע. לא נתניהו, יעקב אבו אלקיאן. עכשיו, ביבי נזכר בזה, כשזה עכשיו התאים לו לחשיפה. אז, את יודעת, הוא אמר... כמה ועדת חקירה למחש, אתם התנגדתם לה. כמה בפברואר השנה ועדת חקירה למחש. הקים אותה שר המשפטים לשעבר, אמיר אוחנה. כן, אבל זה היה רק כדי להטיל מורה על החוקרים שהתעסקו בתיקי נתניהו. לא, זה היה בעקבות בקשה של יוצאי אתיופיה, אחרי המחאות שלהם. כל הסיפור עם הירי. לא, אבל אני חושב שבעניין הזה, וגם בעניין הירי על סלמון טקה שנהרג, וזה, אני חד משמעי, הייתי בעד חקירה ויצאתי נגד מחש. כמה ועדת חקירה? אני יכול להגיד לך, השר ניסן קורן מוריד את זה. לא צריך ללכת כמה שנים אחורה. יש עכשיו פרשה יד אל חלק שנורה למוות על ידי שוטרים. ואני כבר 3 פעמים פניתי למחש, ואני אמרתי וכתבתי שהם מטייחים את העניין. כל מצלמות האבטחה שהיו שם באזור שער האריות, והיו שם הרבה פיגועים,
שתמיד היו צולמו, דווקא במקרה של יד אל-חלק, שום מצלמה לא עבדה. אני אמרתי, מחש מטייחת את העניין. אבל בין זה לבין תיקי נתניהו, אין שום קשר. עזוב את תיקי נתניהו. לא, אבל אתם עולים על זה רק בגלל תיקי נתניהו. ככה זה לא היה מעניין אתכם. תדרוש כמוני שוועדת החקירה של מחש תחזור לפעילות. מה הסיפור? 100%. אני דורא. בסדר. שניסנקורן, לפחות תהיה גם הוגנת, את יודעת, 3 שנים צועקים יעקוב אבולקיאן חף מפשע. אתם לא, הוא קשור בטרור. בערוץ 20 לא, זה נחשף. אבל את יודעת, נתניהו אמר... חבר כנסת הורוביץ, זה נחשף בערוץ 20, באולפן של 20, יום לאחר מכן. אבל מה אמר נתניהו? כן. עד אתמול חשבנו שהוא מחבל, אתמול עכשיו נודע שהוא לא, בחייך. עד אתמול חשבנו שהוא מחבל, מי חשב שהוא מחבל? אם המפכ"ל מטעה אותו וגורמי האכיפה מטעים אותו. אבל מאז עברו 3 שנים. מילה ביקורת אחת על אלשך אין לך, ואתה מדבר רק... אבל בטח שיש לי. נו. זה עשו מעשה שלא יעשה. הפלילו אדם חף מפשע, חד משמעי. אבל בין זה, הניסיון לקרוך את זה... הפכו אותו למחבל. אני מסכים. ועשו עוול גדול למשפחתו, ולא פיצו עד עכשיו, ולא עשו שום דבר. אבל בין זה ולבין להגיד, הנה זה סימן שתפרו לנתניהו תיקים, אין קשר. חבר הכנסת ניצן הורוביץ, מרץ, תודה. תודה, תודה. פרסומות, חברים, מיד חזק. חזרנו חברים, הצטרף אלינו סגן השר, חבר הכנסת גדי יברקן, שלום. שלום יערה. ליכוד, צריך להגיד. מה העניינים? בסדר, עובדים. אתה רואה את הדברים? אגב, ישב פה עכשיו חבר הכנסת הורוביץ, הוא אמר לי, אני בעד הקמת ועדת חקירה למחש. צריך להגיד שמאז שקמה הממשלה, אתה לא מפסיק לדבר על הנושא הזה, בעקבות גם הירי בסלמונטקה, ובכלל עוד נושאים. בסוף זה לא קורה. זאת אומרת, ניסנקורן לא מחדש את פעילות הוועדה הזו. חקירות מחש היו צריכות להתקיים מזמן. הבעיה של הנושא הזה, שהוא תויג עם יוצאי אתיופיה בלבד. הם חשבו שאם אנחנו עכשיו רוצים לחקור את מחש, שמחש יחקור את עצמו, שהוא גוף חיצוני שיחקור את מחש, על כל ההתנהלות, אז זה בסדר, אם האתיופים מתלוננים, אז זה בסדר, כולם נגד. אז באופן אוטומטי נגד. עכשיו, זה לא אתיופים, זה גם חרדים, זה גם הערבים, זה גם זה... עכשיו, זה גם בכלל, כל הנושא של החקירות מחש מתגלות עכשיו את מה שעמית סגל חשף. כן. ואני ביקשתי שיקום ועדת חקירה לבדוק את ההתנהלות הזה, של הגוף הזה. אני מאוד שמח לשמוע שאפילו עכשיו ממרץ מאוד מסכימים עם זה שצריך להקים עכשיו ועדת חקירה. בואו נראה. אני מקווה מה אמרו לך בזמן שיקרה. אמת? בזמן אמת הם היו נגד הדבר בזמן הזה. בזמן אמת, לא רק שהם היו נגד הדבר הזה, אנחנו לא חוקרים את... אמר לי, איך אמר לי? בלי שמות. עם שמות. כשהייתי בכחול לבן, ואחת מהדרושות שלי במצע של כחול לבן זה להקים ועדת בדיקה. בנושא של אלימות שוטרים. והמשך העלייה מאתיופיה, כשבני גנץ היה לו שבריר של שנייה להיות ראש ממשלה והניהל מסע ומתן, הוא הוסיר את הנושא הזה משולחן המסע ומתן. במקרה אמיר פרץ מספר לי את זה, שזה ירד. אני אומר, למה אתם עושים את זה? אנחנו לא חוקרים את המערכת. למה? אתה מוכן להגיד לי למה? בשוק. הרי תראה, מה שקורה עכשיו, גם עם פרשת אומל חירן, זה סיפור שצריך להראית פה את מדינת ישראל. ויש לך קרן בר מנחם, ראש מחש, עדיין בתפקיד, אתה יודע, ואנחנו רואים את כל הכשלים, כשל רודף כשל, אני זוכרת את המחאות ליד ביתה, אחרי הדרישה שלכם. אז איך אפשר להמשיך להתנהל ככה? כל מי שרוצה בנמן הדמוקרטיה, ולא בציניות, ורוצה לצאת להפגנה, צריך לקחת את ההפגנה של בלפור, לשים אותו בבית של קרן בר מנחם, שתקום ותלך ותתפטר. לא יכול להיות שיש על... קרן בר מנחם צריכה להתפטר מתפקידה? בוודאי, היא לא צריכה להיות שנייה אחת. לא רק בגלל החשיפה, אני תמיד ידעתי את זה. אני רק שמח שכולם רואים את מה שאני אמרתי לפני כן. קרן בר מנחם לא צריכה להיות שנייה אחת בכיסא שהיא נמצאת בו עכשיו. זה לא יכול... מה זה? מה, אנחנו באנרכיה? אנשים שעברו עבירות, יש מונח ראיות, וסוגר את התיק, בגלל שמישהו, היועץ המשפטי לממשלה לוחץ עליה, או מישהו אחר, המפכ"ל, לוחץ עליה. מסתבר שגם רוני אלשך, שהוא, איך הוא אמר, טבעי שיחשידו בהם, היה אמר על יוצאי אתיופיה, שכל אדם שחור הוא באופן, מבחינתו, הוא קודם כל החשוד המיידי. אז כל ערבי מסתבר הוא גם מפגע מיידי, והוא שהחליט על מה שקרה עם אבוליאן, משפחה הזו שהגדישו מחבל. עכשיו, לא רק שזה, גם הרצחת וגם ירשת, גם פשט, אתה פשוט לא ישיר שום זירה בשטח שלא מזוהמת. עכשיו,
אם אנחנו עכשיו רוצים, וחפצי חיים אנחנו, כמדינה דמוקרטית, ויש עליה איזונים ובלמים, גוף חוקר שחוקר את המערכת, צריך להיות ללא משא פנים, נקי מכל פוליטיקה. השותף שלכם בממשלה מונע את הדבר הזה. אני... הוא עשה רפורמה. אגב, מה אתה חושב על הרפורמה הזו? אני כבר אמרתי זה שזו בדיחה, שזה מתפוצץ לו עכשיו בפנים. עכשיו... לנו זה מתפוצץ לפנים. הוא ממשיך להגן עליהם. לנו זה מתפוצץ עכשיו, לפנים. אני חושב שהזעקה הזו, מה, בסופו של תהליך, כשאנחנו מסתכלים, מה אנחנו רוצים? זה מדינת חוק, מדינה מתוקנת. שהחוק הוא שווה לכולם, כולנו בפני החוק, גם עובד מדינה, גם רמטכ"ל, גם החייל, גם המפכ"ל וגם החייל, גם השופט וגם העורך דין, גם הטייח וגם הירקן, כולנו שווים בפני החוק. לא יכול להיות שיהיו תהיה קליקה מסוימת, אחת, שתחליט מי יהיה זכאי עוד לפני שיגיעו לבית משפט, ומי דינו נכרז עוד לפני שיגענו לבית המשפט. מי שחושב שהזעקה שלי לסגור את מחש ולהקים גוף חדש, הוא זעקה שגם חמותיו של גדי עבר כאן בגלל מחאות חברתיות כאלה ואחרת, טועה. ועכשיו הוא רואה את האמת המרה מולו. למה אתם לא מצליחים למשול? למה הוועדה הזאת לא יכולה לקום? אתה יודע, בגלל מישהו שבסוף הקמתם איתו ממשלה. אני חושב שזו טעות קשה, אמרתי את זה. אני חושב שזה... ניסן קורן מנהל את משרד המשפטים, כאילו זה ההסתדרות. הבן אדם, הוא החליט... פשוט להביא את הניסיון המקצועי שלו בוועד עובדים. הוא מתנהל בוועד עובדים. אדוני, תתפקח. אתה שר המשפטים של מדינת ישראל. כולנו זקוקים לך בתפקיד. אתה חייב להיות שר משפטים, ולא נושא תיקים של היועץ המשפטי לממשלה. ויש המון זכויות ליועץ המשפטי לממשלה, וזה לא אישי. אבל כל ערב שאנחנו רואים שהם מתאמים גרסאות עוד לפני שמתקבלת החלטה, אני לא יודע אם אנחנו בכלל במדינה שאנחנו יכולים להגיד, כל אחד הוא זכאי עוד לפני שמגיע למערכת המשפט. מה שהם זהמו עכשיו בנושא של ראש הממשלה, כשראש הממשלה אמר, תשמעו, גם אני ביקרתי את ראש הממשלה בזמנו. ואתה יודע, כשהדברים נחשפים עכשיו, אני לא חושב שמי שיש לו היגיון ועין, לא, הוא לא חייב להיות מומחה, אבל עדיין היגיון. כשאתה רואה מה שקרה בתהליך הזה של תיק 2000, זה לא קשור לשמאל וימין. הבטן מתהפכת. אם כך תופרים תיק, מה יגידו הפשוטים בזה? ואת יודעת שהפרקליטות, בנושא של יוצאי אתיופיה, הגשת כתבי אישים פי 5. כמעט כל בן אדם שמגישים נגדו כתבים ביוצאי אתיופיה, נוער. נוער, כל נוער שלישי מביוצאי אתיופיה, יש לו רישום משטרתי. איך הדבר הזה מתחיל להפשיט? פי 5 בפרקליטות. פי 5. עכשיו, מה זאת אומרת? אנחנו נמצאים במדינה שאנחנו רוצים להאמין שזו מדינה דמוקרטית, שזו מדינת חוק, שגם הגוף שאני אמון עליו, מצריך בדיקה. עכשיו, מצריך בדיקה, איך יכול להיות ששוטרים, ואני מנהל את הדברים האלה מאחורי הקלעים, אנחנו כבר גם נגיע לזה, שחוקרים, ששוטרים, שסורחים, חוזרים לעבודה, כאילו לכלום לא קרה. כאילו זה שהוא עסק משפחתי. כאילו, אוקיי, בסדר, אחרי אתה תחזור את זה, בסדר. כן, אבל אתה בעד לחקור את האנשים שתחת משרדך. שר המשפטים לא בעד לחקור את האנשים שתחת משרדו. מה ששר המשפטים עושה, הוא פשוט, הוא משותק. הוא משותק מפני עצמו. הוא לא מאמין לתפקיד שבו הוא נמצא. הוא עדיין בקמפיין הבחירות שאולי הוא חולם, צריך להיות שר המשפטים. והוא איש מבריק, והוא איש מוכשר. אני מאוד מאוד מחבב אותו, מאוד מעריך אותו כאדם. אבל מה שהוא עושה, וההתנהלות שלו במשרד המשפטים, הוא שכח שהוא בממשלה. סגן השר גדי יברקן, ליכוד, תודה רבה שהיית איתנו. אני רק רוצה עוד משפט, מילה כן. ברשותכם. אברה מנגיסטו שש שנים בשבי. אני מדבר על זה גם עם ראש הממשלה, דיברתי גילו אחת. אני חושב שהשיח הציבורי, רק שיח ציבורי בשיתוף פעולה עם נבחרי ציבור כמונו, יכול להחזיר את אברה. כי מה שאני היום רואה, אני בקשר גם עם המשפחה. כן. הקמפיין הציבורי הוא משמעותי וחשוב. ואני אמרתי את זה גם לראש הממשלה, אומר את זה גם לחכים, אומר את זה, לא יכול להיות. לא יכול להיות שאזרח שלוקה בנפשו שנמצא בידי חמאס, ימשיך להיות שם מבלי שמדינת ישראל לא תעשה את המקסימום שלה, ואני מקווה מאוד שאנחנו נעשה את הכל כדי להחזיר אותו. תודה רבה. סגן השר גדי יברקן, תודה. תודה רבה. פרסומות, חברים. מבזק, ואנחנו חוזרים לשעה השנייה. ארי גילר מצטרף אלינו, מה העניינים? אהלן, סטנדרטי, ברוך השם. תשמע, בוא נדבר על פרופסור רוני גמזו. יושב פה חבר כנסת אורוביץ ממרץ, אומר לי, גמזו צריך ללכת הביתה, נתניהו לא מאפשר לו לעבוד. אתמול בערב אנחנו מתבשרים, רוני גמזו בבידוד, רוני נומה בבידוד, מנכ"ל משרד הבריאות חזי לוי בבידוד.
בסופו של דבר אנשים שהם בחזית של המאבק הזה. האמת שעברה לי אתמול המחשבה בראש, שכאילו האם זה לא במסגרת איזשהו תרגיל מחושב להכניס את הציבור ללחץ, אז הם גם הכניסו את עצמם. או שכן, או שלא... הלוואי שהציבור יהיה קצת בלחץ, הציבור אדיש. או שכן, או שלא, מה שבטוח הוא ש... אני לא יודע, את כבר לא בטוח, אני לא יודע מי היה שם, שר הבריאות, וזה קצת אנשים שנעלמו מהרדאר איפשהו בשבועות האחרונים, ויש תחושה גם מהאירוע שלצורך העניין ממה שהתנהל בוועדת חוקה, באישור התוכנית הרמזור, תחושה שהמערכת קצת, שהמערכת לא יודעת, איבדה ידיים ורגליים בתוך הסיפור הזה. המון המון פרטים שלא ניתנו להם תשובות. עכשיו, הפוקוס הלך לציבור החרדי, אבל בפועל היו שם, ראינו את זה גם מאוד צדדים, גם מאיגוד המסחר, הרשתות המזון, לא המזון, האופנה וכל הענפים הנוספים האלה שאמרו, יש פה דברים שהם לא הגיוניים, אתם פשוט לא נתתם את דעתכם. אז יעקב אשר, בעצם יושב ראש ועדת חוקה, חבר הכנסת, שלח אותם עכשיו עד שבוע הבא, אישר את התוכנית, אבל אמר, תראה. יש לכם שבוע לתקן ולהתאים בעצם את, את האירוע לחיים האמיתיים. קודם כל, מחר שקבינט קורונה סופר סופר חשוב, החלטות מאוד חשובות להמשך שלנו התקבלו בקבינט הזה. אבל, כשאתה שומע את האמירה לפני כמה ימים של ליברמן, שאומר כל אחד יעשה לפי השכל הישר, והחלטות ההנחיות הממשלה הן לא חוקיות וכו'. והיום אני שומעת עוד נציגים, היום נציגים של מחאת הבעלי העסקים. שמעתי את רמי בז'ה אומר דברים דומים. אז אתה שואל את עצמך, אתה יודע, אני מאוד מזלזלת באמירות של ליברמן, כי הוא, אתה יודע, הוא שחקן פוליטי, הוא מנסה כל הזמן להתבלט וכו', אבל לאט לאט האמירות האלה הולכות וגוברות, אתה שומע אותם יותר. תראה, אוהבים לאיים שתהיה אנרכיה. במדינת ישראל בצד אחד בעיקר, וצריך להגיד, יש אנרכיה, אמנם לא אנרכיה שבה אנשים מרביצים ובוזזים ברחובות, אבל יש אנרכיה בערך למילים, יש אנרכיה בערך למשחק ולניהול של הדבר הזה, יש אנרכיה בציניות, וליברמן הוא אחד מאותם שחקנים שבאנרכיה הזאת הוא יורה, הוא לא מתחשב, הוא כרגע משחק את המשחק הפוליטי ורק את הפוליטי. אבל יחד עם זאת, יש עוד הרבה מקומות שבהם הדברים לא נעשים, ואם זה במערכת עצמה, ושוב, שאין תשובות להמון שאלות שמגיעות לוועדות כאן בדרך לאישור הקבינט, אז בסוף הפוליטיקה רק מקבלת את הפוקוס, אבל זה אמור להגיע גם לשם. אבל כשנתניהו כותב את המכתב לראשי האופוזיציה, כותב את זה לליברמן, לאיימן עודה, ליאיר לפיד, וגם לנפתלי בנט. בסופו של דבר, נפתלי בנט הוא שחקן מאוד משמעותי במשחק הזה, ואתה יודע, הוא כל הזמן אומר, אני מדבר רק עכשיו, קורונה זה רק פרנסה ורק דאגה לציבור וכו', אבל אני לא רואה אותו בסופו של דבר מסייע בתוך המשחק הפוליטי הזה לממשלה לתפקד, אולי הפוך אפילו. תראי, באיזה מובן? במובן הזה שאת אומרת, נפתלי בנט הוא סטנד ביי שנמצא שם ולכן כאילו תתנהל מולו כך, אני מסכים, נכון? זה משהו שהוא... בוא נגיד שנתניהו יכל לוותר על האצבע בעין הזאת, על הקטנה הפוליטית הזאת בתוך הדבר הזה. הזמין אותו להיכנס, כנס לממשלה. הוא הזמין אותו כבר, הוא הזמין אותו. צריך להגיד, נתניהו את המצופה ממנו לומר, הוא אומר, זאת אומרת, הוא אמר את זה כבר כמה פעמים, יכול שצריך לעשות את זה יותר, יכול שזה צריך להיות יותר ג'נטלמני, העובדה היא אבל שהוא אמר. הוא יכל לוותר על הקטנה הזאת, ויחד עם זאת, נפתלי בנט לא היה צריך להחזיר לו את הקטנה שהוא יחזיר לו, תראו במה ראש הממשלה מתעסק. כי אני חושב שכרגע... כתב ספר, ארי. נכון, אבל אני חושב שכרגע הציבור מצפה מנפתלי בנט, ובכלל מהשחקנים, תוכיחו את היתרון שלכם על היריב באמצעות רצינות, לא באמצעות זה שתעשו את הקטנה חזרה. טוב. אנחנו נחזור לדבר, יש דברים מעניינים, לא דיברנו מספיק על עתירה של כנרת בראשי וזה, דיברנו על זה בהתחלה, אבל עוד נחזור לזה. אז נגיד מילה על גמזו רק? מילה. הבחור שיצא לאיזשהו קרב עם החרדים לא ברור, ידע לקחת פתאום אחורה באלגנטיות, סחטן עליו, לא מובן מאליו, וזה מרשים מאוד. אתה יכול להעביר אותנו למליאה? מליאה, מליאה. אדוני היושב ראש, גברתי השרה, חבריי חברי הכנסת, חברי כנסת שהציעו את ההצעה לסדר, אני ברשותכם מנסה לעשות קצת סדר איפה אנחנו נמצאים. כי צודק חבר כנסת קרי שבגדול ברור שתפקידה של הרשות המבצעת לקיים את ההחלטות של הכנסת, אבל לא תמיד הכנסת מקבלת החלטות
שהן לא סותרות אחת את השנייה. וזה במקרה הספציפי הזה המצב החוקי במקרה שלנו של חוק תיאגוד אזורי. כעיקרון, הרעיון לחבר ביחד תאגידים שונים לישויות יותר גדולות הוא כעיקרון רעיון נכון, משתי סיבות. אחת, הוא מאפשר לחסוך משהו בסעיף ההנהלות, כי אם מחברים שני תאגידים מספיק שתהיה לו הנהלה אחת. דבר שני, כשיש תאגיד יותר גדול, הוא סך הכל בא יותר חזק מול ספקי משנה ויכול למעשה לסגור עם קבלני משנה וספקי משנה מחירים קצת יותר נמוכים. ולכן למהלך הזה יכולה להיות השפעה מסוימת מטיבה על משק המים, אגב לא כזאת גדולה, כן? מדובר במצטבר ביחד עם כל החוק יקוים ככתבו וכלשונו, נדמה לי כמה עשרות מיליוני שקלים, שהם כמובן אחוז מאוד מאוד קטן מכלל האמבטיה של משק המים. זאת אומרת שההשפעה על התעריף תהיה טובה, היא אמורה להוריד אותו, אבל זניחה, כן? זה לא מה שיוריד את חשבונות, מחירי חשבונות המים של אזרחי מדינת ישראל, אבל עדיין זה צעד לכיוון הנכון. עכשיו, איפה הבעיה ביישום של החוק שאליו התייחסתם? כי במקביל, בחוק אחר כתוב שמי שצריך לקבל החלטה והוא שולט בתאגיד והוא צריך לאשר את החיבור זה דירקטוריון. וחברי דירקטוריון של התאגיד הם אלה שנושאים באחריות מלאה לגורלו, לעתידו. בדרך כלל הרוב המוחלט הם נציגי הרשות המקומית, באופן טבעי אגב, כי היא זאת שדואגת לצרכנים שהם חלק מתושבי הרשות. וכאן המבחן של החוק שחוקק כאן בכנסת למעשה פגש חוק אחר שחוקק באותה הכנסת והם התנגשו. כי במבחן המעשה התיקון שעליו אתם מדברים של תיאגוד אזורי עבר כבר לפני כשנתיים. חבר כנסת ביטן אז הוביל את תהליך החקיקה. חזרנו, מצטרף אלינו חבר הכנסת עודד פורר, ישראל ביתנו, שלום. אהלן. מה נשמע? יושב ראש ועדת לקידום מעמד האישה צריך להגיד. ושוויון מגדרי. ושוויון מגדרי, סבבה, אני זוכרת את הצקצוקים שמונית. בסדר, אני מאוד נהניתי מהצקצוקים גם, וגם מזה שתקפו אותי עם המינוי. קיבלתי את ההערות האלה באהבה. כמו שאמרתי, כשנכנסתי לתפקיד, אני חושב שחובת ההוכחה עליי. בואי נגיד ככה, כל אלה שזרקו אבנים כבר היום, אני יכול להגיד שהם מוחאים כפיים. משתפות פעולה. כן. בואו נדבר על מה שקורה בוועדה. למשל, אתם דנים באלימות נגד נשים שעולה בתקופת הקורונה? כן, אחד הדברים שהממשלה חייבת לקחת בחשבון, זה שכל הכרזה על סגר, כל הכרזה על מגבלות כאלה או אחרות, אוטומטית מקפיצה את הפניות למרכזי הסיוע. בוודאי, אם יש סגר מיד אחריו, אנחנו רואים גם יותר נשים שנכנסות למקלטים, וגם מבחינת המקלטים זה דורש התאמות. לצערי, מצד אחד, גילינו שהממשלה רימתה לאורך הדרך את הוועדה. התוכנית למניעת אלימות במשפחה דיברה על תקציב, על תוכנית חמש שנתית, עם תקציב של 250 מיליון שקל לשנה. הם הצליחו ליצור את הרושם שמדובר על 250 מיליון שקל all in all, זאת אומרת 50 מיליון שקל בשנה. עם הכניסה שלי לוועדה, הבנו שהיה פה איזשהו תרגיל של האוצר ומשחק במספרים. לשמחתי, כבר הוסיפו מעל ה-50 מיליון שקל, 10 מיליון שקלים. זה ממשלה או אוצר? כי אני זוכר את הדיון שלך מול נציג משרד האוצר בוועדה. האוצר זאת הממשלה. משרד האוצר הוא חלק מממשלת ישראל. אני אגלה לחסוד בחוק הישראלי. יש אחריות שיתופית של שרי הממשלה. גם השרה להגנת הסביבה וגם השרה לענייני חיזוק קהילתי אחראית בדיוק כמו שר האוצר וראש הממשלה על כל דבר שהממשלה עושה, בין אם זה ההפקרות שלה במדיניות הביטחון מול רצועת עזה ובין אם זה ההפקרות הכלכלית שלה בהתנהלות הכלכלית במשבר הקורונה. כל שרי הממשלה חייבים בעניין הזה. לכן כשאני בא בטענות לאוצר, אני בא בטענות לממשלה. יש ממשלה, היא זאת שאמורה לקבל החלטות, והיא גם זאת שעונתה את הציבור באירוע הזה. טוב, אנחנו יכולים עכשיו לפתוח פה דיון על הפקידים ותפקידם בתוך המערכת. אני אומר עוד פעם, הפקידים, מי שמנהל את הפקידים, זאת הממשלה. ואם יש ממשלה, שר או ראש ממשלה שאומר, אני לא מצליח לנהל את הפקיד שלי, אז אחת מהשתיים, או שתדאג שתצליח, או שתעזוב, תן למישהו אחר שיכול לנהל. או שהפקיד יכול, התפקיד, או לעזור, או לפטר את הפקיד. תפטר את הפקיד. אבל זה דבר שלא ניתן לעשות במדינת ישראל. זה אחד מהכלים הניהוליים שלך. אם אתה לא יודע לעשות את הכלים הניהוליים שלך, אל תבוא בטענות לאף אחד. הממשלה הזו, ראש הממשלה, מכהן כראש ממשלה כבר 11 שנה. לא יכול להיות שאחרי 11 שנה שאתה מנהל את הממשלה, יש לך טענות לאיך שהממשלה מתנהלת. האחריות היא עליך. הגיע הזמן שבמדינת ישראל יהיו שרים
שיקחו אחריות ויגידו, על זה אנחנו נלחמים. אם אני לא יודע לעשות את זה, אני אתן למישהו אחר לעשות את זה. ואם אני חושב שיש כאן איזושהי בעיה, אני אטפל בה, אבל לא יכול להיות שאתה חושב שיש בעיה, אתה לא עושה כלום כדי לטפל בה, ואתה כל היום מתבכיין לציבור. אז תסביר לי את האמירה, אחרי שדיברנו על הבחינות, תסביר לי את האמירה של יושב ראש המפלגה שלך, אביגדור ליברמן, שאומר, לא צריך, כל אחד יעשה לפי השכל הישר, לא צריך להיענות להנחיות הממשלה. זה מהסיבה הפשוטה. תסתכלי איך מתקבלות הנחיות הממשלה. בבוקר מתקבלת הנחיה שיהיה סגר, בצהריים רצים ליצמן ודרי לראש הממשלה, פתאום הסגר מבוטל. ביום חמישי מודיעים למסעדות שיסגרו את המסעדות, ביום שישי פותחים אותם. זה קריאה למרד, חמישי... חבר כנסת פורר. לא, אני אסביר לך דבר לאנרכיה. מאוד פשוט, זה לא קריאה לאנרכיה. האנרכיה היא מדיניות הממשלה, כי אם הממשלה מרשה לעצמה, באותו היום להביא לוועדת החוקה, הצעה שעומד, ואני אתן לך את הדוגמה הכי פשוטה. חתונות. אם אתה בית מלון או מסעדה, אתה יכול לנהל חתונה, אירוע חתונה, עם 250 איש בתוך עם 100 איש בתוך המקום, 250 איש בחוץ. אם אתה אולם אירועים, אתה יכול רק 100 איש בחוץ. מה ההבדל בין זה לזה? אי אפשר להביא הנחיות, לא. יש פה מגפה עולמית שכל העולם מתמודד איתה. מדינת ישראל, יש, אתה יודע, לא הכל 100%, אז פה 100 ופה 200 וכולי. מה זה לא 100%? אומרים, תביני, יש עניין, יש עניין של common sense. נכון. יש עניין של שכל. אתה לא יכול לבוא לכנסת, ואמרה את זה גם ועדת הקורונה בראשות חברה מהקואליציה יפעת שאשא ביטון, אומרת, חבר'ה, תראו לי את הנתונים, כמה נדבקו בחדרי הכושר, כשהחליטו לסגור את חדרי הכושר? אפס. אז אי אפשר לבוא ולהגיד, בגלל זה אנחנו סוגרים. עכשיו, מהצד השני... אתם יודעים שהחקירות, תראה, החקירות האפידמיולוגיות זה כישלון של הממשלה שלא הצליחה לבנות מערך במשך חצי שנה. שום דבר מכל מה שמבצעים, אני רק אסיים את המשפט. אני מנסה להבין, תראה, המגפה הזאת זה מגפה עולמית, אנחנו לא יודעים איך להתמודד איתה. כל העולם לא יודע איך להתמודד איתה. חייב לומר שבמקומות מסוימים בעולם מתמודדים איתה הרבה יותר טוב. בישראל אפשר ללמוד מהם. אני שומעת גם דברים אחרים. אני שומעת שיש לנו אחוזי תמותה באירופה, למשל בספרד, בשוויה וכו', בעשרות אחוזים יותר מדינת ישראל, אז אני לא הייתי ממהרת להשוות את עצמנו למקומות אחרים. בואי, את יכולה להשוות את עצמך ולבחור לאן להשוות את עצמך. אני מסתכל על מדינה... גם אתה. אני מסתכל על מדינה כמו גרמניה. כן. ואיך היא מנהלת את המשבר הזה, אני חייב לומר, לאין ארוך יותר טוב ממדינת ישראל, גם בתוכנית הכלכלית. אגב, מהרגע הראשון, התוכנית הכלכלית הישראלית היא כל כולה שליפות מהמותן. זה חלק מהעניין. לא התקיים שום דיון לפני שמביאים תוכנית למסיבת עיתונאים. דווקא אני ראיתי תוכניות שיצאו ומענקים שניתנו לאזרחים, לעסקים קטנים, למובטלים. החשב הכללי באוצר פרסם השבוע דוח לגבי ביצוע הממשלה בתוכניות האלה. את יודעת מה הדוח הזה אומר? כן. 52% ביצוע. כן. את יודעת שהממשלה הזו באה פה בכנסת נלחמו בלילות להעביר 6 מיליארד שקלים כן. לטובת החזרת עובדים לעבודה. זה כבר היה לפני חודשים, זה כבר אפילו כן. לא שבועות. את יודעת כמה תקציב בוצע מתוך זה? מתוך 4% 4% ביצוע. כשאני הייתי יושב ראש ועדת כספים, הקצינו 230 מיליון שקל שביקשנו מהממשלה, נתנו להם את התקציב, 230 מיליון שקל, תסייעו לעמותות במגזר השלישי. את יודעת כמה כסף בוצע מזה? אפס. אתה לא מחדש לי כלום, ואני אסביר לך למה. אני הסיפור הוא מאוד פשוט. לא, אני רק חייב, את שואלת אותי שאלה ואת לא נותנת לי להשיב עד הסוף. הסיפור הוא מאוד פשוט. כשהממשלה מבצעת אפס מהתוכניות שלה, אחת מהשתיים, או שאין לה יכולת ביצוע והיא צריכה ללכת הביתה, או שהתוכניות שהיא מביאה לא שוות כלום והיא צריכה ללכת הביתה. בשני המקרים המסקנה היא זהה. עכשיו, כשאני רואה ממשלה שההחלטות שלה משתנות מהבוקר עד הצהריים, שאין בהם שום common sense, כשאני מסתכל מתנהגים שרי הממשלה, כשאני רואה את סגן השר פורוש אתמול בחתונה פורק כל עול, איך האזרחים צריכים לנהוג? האזרחים צריכים לנהוג לפי ה-common sense, כי כרגע מה שהממשלה אומרת להם זה לקפוץ מהגג. וכמו שאני מלמד את הילדות שלי, שמישהו יבוא להגיד להם לקפוץ מהגג, גם אם זה המפקד שלהם, וגם אם זה המורה שלהם, תגיד להם לקפוץ מהגג, חבר'ה, תפעילו גם common sense, אל תקפצו מהגג. כרגע הממשלה שולחת את אזרחי ישראל להתאבד. אם אני גרה בעיר אדומה, ויש סגר לילי, אתה אומר לי ב-8-9 זה לא מה שאמרתי. לא לקיים את ההנחיות. אני אמרתי, תקיימו את ההנחיות לפי ה-common sense. אם את יודעת שהעיר שלך היא מדביקה ויש שם בעיה, ה-common sense שלך אומר... רגע, רגע, חבר הכנסת פורנס, אתה לא תהיה לי שואל. ה-common sense שלי אומר בשמונה בערב לצאת לאכול בסושי מסעדה זה. מה אומר ה-common sense שלך? שלי אומר לצאת לחגוג. מה אומר ה-common sense שלך? שלך. כדי להתמודד... רגע. לצאת לחגוג. כדי להתמודד עם... איך אתה תתמודד עם זה? אתה נבחר הציבור, לא אני. ה-common sense שלך, כדי להתמודד עם המחלה ולצאת לחגוג, זה ה-common sense שלך? האמת, שלך. תשמע. שלך. בוא, אני אתן לך את התשובה. אני אתן לך את התשובה. ה-common sense של 10,000 איש במוצאי שבת הוא ללכת להפגין בבלפור. זה ה-common sense שלהם. כמה הדבקה יש שם? הנתונים לא... מה לא? מה לא? אין נתונים של משרד הבריאות. תראה, חבר הכנסת פורר. תשמעי, אם במשך חצי שנה שהמגפה הזאת משתוללת, משרד הבריאות לא מסוגל לייצר נתונים, אז יש פה בעיה. אתם לא יכולים מצד אחד להגיד בתור נבחרי ציבור,
מסכות והתקהלויות, זה המניע הראשון, הגורם הראשון להידבקות, ומצד שני להגיד אין נתונים. ברור שהמערכת לא עובדת טוב, כי זו מגפה שאנחנו עדיין לא ערוכים להתמודד איתה. ה-common sense מאוד מאוד פשוט. כן. ובכל העולם כבר הבינו את זה. כן. יש פה שלושה כללים מרכזיים. כן. אחד זה ריחוק חברתי. נכון. השני זה מסכות. נכון. והשלישי זה היגיינה אישית. יפה. מפה ואילך יש אחריות על האזרחים, מאחר והממשלה הפקירה אותם. אז אני שואלת לה, ואין לה שום אחריות. כי אני שואל אותך, כי אני שואל אותך, אם ה-common sense שלך בעיר, אם ה-common sense שלך בעיר אדומה, ובגלל שליצמן לחץ על דרי, אמרו לפתוח את בתי הספר, את תשלחי את הילד שלך לבית ספר? אז אני שואלת אותך, אתה יכול לקחת אחריות על common sense של כל אזרחי מדינת? את יכולה לקחת את האחריות על זה שממשלת ישראל נותנת הנחיה בערים שברור לחלוטין שהיה צריך לסגור אותם, בגלל שליצמן לחץ לפתוח אותם, לפתוח? זה הקומן סנס שלך? אתם נבחרי ציבור? אני לא משאל אותך על נבחרי הציבור, על ממשלת ישראל, שנותנת לך הנחיה. התחלף פה על זה. לא, נותנת לך הנחיה ממשלת ישראל. יש לך נבחרי ציבור, הם לוקחים את האחריות. האחריות היא בדיוק, וזה בדיוק מה שאני אומר. יפה. את יודעת, במלחמת יום הכיפורים, במלחמת יום הכיפורים, שנייה, לא, לא, השאלה שלך ברורה. אתה הולך איתי מסביב. לא, אני שלא לעשות דבר, ובסופו של דבר הוא חצה את התעלה, הגף את המצרים וניצח את המלחמה. אנחנו נמצאים עכשיו במלחמה, במגפה, שממשלת ישראל לא מתפקדת. לא רק שהיא לא מתפקדת, השיקולים שלה הם לא שיקולי ניצחון המלחמה, אלא שיקולי שרידות ראש הממשלה בתשלומים שהוא צריך לשלם לליצמן ולדרי. רגע, אני אומר, במקרים כאלה יש הנחיות שנותנת הממשלה שהן הנחיות בלתי חוקיות בעליל. הנחיות שברור לחלוטין, בלי שום פרשנות משפטית, שאין בהם שום היגיון. כי להגיד שאתה יכול לעשות אירוע בווילה ששכרת אותה, בלי אישור כיבוי אש, בלי בדיקה של משרד הבריאות, בלי היתר של רישיון עסק, אתה יכול לעשות אירוע של 250 איש, כולל ריקודים, אבל באולם חתונות ליד, עם כל האישורים האלה, אתה יכול לעשות רק 100, אז ברור לחלוטין שההנחיות האלה עקומות. אני אומר שה-common sense אומר לא לעשות את האירועים האלה בווילה, ומהצד השני, ישראל, כן, לעשות את האירועים האלה, אומר, אני אומר לאזרחי מדינת ישראל, יש לכם הרבה יותר common sense מהממשלה. לכו לפי הגיון שלכם, ולא לפי מה שהממשלה אומרת, ואם חלילה ידבקו אנשים, וחלילה נגיע לאנשים שימותו מאותם... אם נגיע, את אומרת, ל-3,500 נדבקים ביממה, למשל. אם מאותם אמירות שלך למשל, כאן בשידור, אנשים... למשל, אם נגיע ל-3,500 נדבקים ביממה. זה מאוד לא ענייני הסיפור הזה, כי תראה, אם מישהו גר בעיר אדומה, ובערב הוא מחליט לצאת ונדבק, אתם צריכים לקחת את האחריות על הדבר הזה, אתם נבחרי הציבור. ואם מישהו גר בעיר אדומה, והממשלה אומרת לו, תצא. אז מה הוא צריך לעשות? אדומה, אני שואל אותך, אם הוא גר בעיר החלטה, אדומה, אם הוא גר בעיר אדומה והממשלה אומרת לו, תצא, מה הוא צריך לעשות? אם יש לך החלטה של סגר לילי... לא, אם יש החלטה של סגר לילי, ובא שר הבריאות בלילה, ואומר לראש הממשלה, אם תמשיך עם הסגר הלילי, שכל גופי הבריאות ביקשו ממך לעשות את הסגר הזה, לא לילי, אלא 24 שעות, אני אפיל את הממשלה, ואז הממשלה מבטלת, מה צריך לעשות? לא. לשמור תראה, מה שקורה, או לצאת ולעשות הפקרות? מה שקורה הוא שאתם לא מבינים השרים... שהנחיות הממשלה הן ההפקרות. ההנחיות של הממשלה הן ההפקרות. ההנחיות של הממשלה שאומרת, אזורים אדומים... אתה מבין למה זו קריאה למרד? כי כשאזורים אדומים נקבעים, מי שקובע היום אם אזור אדום או ירוק, הוא לא פרופסור גמזו, והם לא הנתונים... עם הלחץ הפוליטי של ליצמן מפעיל על נתניהו, וזה מה שאני אומר. אפשר לקחת את זה לכיוון ההפוך. אומר היום יושב ראש, ממלא מקומו של יושב ראש ועדת הכספים, תפתחו את הבתי ספר בערים האדומות, ואני אגיד לכם יותר מזה, למרות שהנחיות הממשלה, למרות שהנחיות הגורמים הבריאותיים הם לסגור, אנחנו נפתח. אז עכשיו תגידי לי, צריך לסגור או לפתוח כשהנחיות הממשלה הם לפתוח במקרה הזה? מצד שני, יש לך ערים אדומות שהפכו לאדומות, בזמן שבחורי ישיבה בכלל נמצאים בישיבה אחרת, והעיר היא לא אדומה. אז רגע, אז זאת אומרת שהנחיות, את אומרת לי, הנחיות הממשלה עקומות לחלוטין. אני אומרת לך שצריך להגיע לאיזשהו עמק שווה, להבין את כל הנתונים, ואז לקבל החלטות. צריך להגיע למצב שבו... אבל הקריאות שלכם למרד בממשלה... אני לא קראתי למרד. אני לא קראתי למרד. אל תכניסי לי מילים... כל אחד שיעשה לפי הספר על ההצ'ר שלו, זה קריאה למרד. אין פה שאלה בכלל. אני, את יודעת, בצומת, שאין בה רמזורים, יש כללים שאתה כנהג מבין איך אתה צריך להתנהג בתוך הצומת הזו, כדי שלא תהיה תאונה. כן. הרמזורים האלה... הם קיימים הרמזורים. לא. כדי שכל אחד לא יפה לפי הסך הלאה. שממשלת ישראל הייתה אמורה לשים, לא קיימים. כי ממשלת ישראל לא שמה אותם. כי ביום ראשון מחליטים א', כעבור שעתיים מחליטים ב', לא לפי השכל הישר, ולא לפי המדע, ולא לפי הנתונים,
אלא לפי האינטרסים של ליצמן ודרי. כשממשלת ישראל אומרת, אני אאפשר ל-25,000 חסידים לטוס לאומן, כשברור לחלוטין מה יקרה כשהם יחזרו, כשהיא גם אפשרה, כשהיא גם אפשרה לתלמידי ישיבות, שאין לי שום דבר אגב נגד תלמידי ישיבות, אבל כשהיה פה סגר עם כניסה לישראל, אפשרו לעשרות אלפים להיכנס לפה ולהעלות חזרה את נתונת התחלואה. למה אתה מדבר על בחורי ישיבות? היו שם גם חבר'ה צעירים, לא של בחורי ישיבות, שהיו מפרויקט נעלה. אני מדבר על החלטות הממשלה שהתקבלו בלחץ קבוצה מסוימת בממשלה שמייצגת סקטור מסוים שאגב הוא בניגוד לאינטרס של הסקטור שלהם. כשבאים ואומרים היום, סליחה, בתי הספר של החינוך העצמאי של החינוך החרדי לא כפופים להנחיות האלה, הם יישארו פתוחים. אז עכשיו תגידי לי, טוב. מי מורד ומי לא מורד? טוב, אני אומר לך, הנחיות הממשלה, הנחיות הממשלה כרגע הם האנרכיה, כי הן משתנות מדקה לדקה ומשעה לשעה שלא בהתאם לפרמטרים ולנתונים, והן אלה שמסכנות את אזרחי ישראל. אנחנו חייבים לסיים. מה חשבת על התפטרות ראש אגף התקציבים שאול מרידור? כי ביקרת פה את כל הזרמת התקציבים, אני הייתי כמוך אגב הביקורת. יש לי ביקורת על אגף התקציבים פה עוד להודעה חדשה. ואני כופפתי את הידיים של אגף התקציבים לא פעם ולא פעמיים, וגם כיושב ראש ועדת כספים, ידעתי לפעול ולמה שנקרא לכפות את דעתי כמי שאמור להיות מקבל ההחלטות כאן בכנסת על אגף התקציבים. אני חושב שזה מצביע על כמה דברים. אחד, הממשלה הזו נכשלה בלכפות את דעתה על הדרג המקצועי. איך היא עושה את זה? היא פשוט לא מקיימת דיון מקצועי. מה שכתב ראש אגף תקציבים, מקיימים. מה שכתב מקיימים. ראש אגף התקציבים, זה כתב אישום על התנהלות הממשלה שאומר דבר מאוד פשוט. אין דיון מקצועי, לא מקשיבים לנו. ראש אגף התקציבים לא העביר את הכסף שכרגע דיברת עליו. תקשיבי, לא, מי שלא העביר אותו, מי שאמור לבצע, זה לא אגף התקציבים, זה המשרדים. עכשיו, אתן לך דוגמה מאוד מאוד פשוטה. 6 מיליארד שקל, אותם מענקים לכל אזרח. אני יכול להגיד שזה נכון, מי שיגיד שזה לא נכון. לא ייתכן שפקידות מקצועית בממשלה שומעת על החלטה של 6 מיליארד שקלים במסיבת עיתונאים. כי אותה פקידות לא הגיעה 14.6 מיליארד. היא צריכה לדון בהם בתוך הממשלה, הם יגידו את דעתם. דעתם יכולה להתקבל ויכולה לא להתקבל, אבל היא חייבת להישמע, חייב להתקיים דיון מקצועי טרם קבלת החלטה, ואחר כך אפשר לקבל החלטה. אבל העובדה היא שבורחים מדיונים מקצועיים, ומקבלים החלטות שהאינטרס שלהם הוא בניגוד, האינטרס שלהם הוא בניגוד לאינטרס הציבורי, והנה אני אומר לך, מה שקרה פה זה ממשלה שלא מנהלת את המשבר הזה כדי לטייב את האינטרס הציבורי ולסייע לציבור, אלא רק בפופוליזם של קבוצות לחץ. אם מחר תפתחי אוהל את מול משרד ראש הממשלה ותתחילי לשבות ולהפגין, תמצאי פתאום שגם לך נותנים תקציבים, וזאת לא מדיניות, זאת כניעה ללחץ. ישראל ביתנו, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, אנחנו רוצים לטעום קצת מליאה, תכף יהיה איתנו עורך דין פיני פישלר, על כל העניינים שהיו היום, בואו נראה מליאה. אני רוצה שתאמר שלא רק בעצם נקי אמת, אמת, לכן צריך להיות איזון, אבל לא יכול להיות מצב שלשר שהוא מייצג את הממשלה, שהיא מייצגת של הכנסת, כל מה שהוא יכול לעשות, אם הוא רוצה לשנות משהו, זה רק לחוקק, כן? זה מצב לא נורמלי. למה אתה לא הולך על המתווה שיצא אייקר, וגם על זה מסכימים ראשי הרשויות? רק למי שרוצה, להחזיר את משק המים כמשק סגור עם מחלקות מים כמו שהיה בעבר. כי אני... זה מצמצם לך את כל... איתן, אני אומר לך, משק המים צריך להיות סגור לא בתוך עיר אחת. לא, משק המים צריך להיות... שנייה, משק המים צריך להיות סגור לא רק בתוך עיר אחת, הוא צריך להיות סגור גם בתוך האמבטיה הארצית כולה. אחרת לא יהיו פרויקטים להתפלה, כמו שלא היו פה עשרות שנים, ולא יהיו עוד הרבה דברים, ונחזור למצור. זה דבר אחד. דבר שני, אני אגלה לך, שגם פתאום מישהו היום, תשאל בשקט את ראשי הערים שהם גדולי הטוענים לביטול התאגידים, אם הם מוכנים בפועל לביטול הזה, ושהמשמעות שזה לשלם חזרה לתאגיד, הרי אם אתה מפרק תאגיד, אתה צריך לשלם לו חזרה על כל מה שהוא קנה כתשתיות של מים וביוב מאותה רשות מקומית. הרי תאגיד לקח הלוואה וקנה, ועכשיו הוא מחזיר אותה, כל תאגיד בקצב משלו. עכשיו, המשמעות של זה מבחינת רשות מקומית, עכשיו לרכוש את זה חזרה. אני עוד לא ראיתי תור ארוך של רשויות מקומיות שעומדות בתור להחזיר לאוצר את כל המענק... מה? 50% העירייה בעלי. לא 50%, 100%. לא, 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 זה...
לא, זה לא משנה, אבל ברגע שאתה סוגר תאגיד, אתה צריך לעשות... זה שעירייה בעלים, זה לא גרם לזה שהעבירה בחינם לתאגידים את המשק המים וביוב. הם שילמו לרשויות מקומיות, סכומים גדולים מאוד. זה מה שהאוצר עשה כדי שתסכימו לזה. בואו, אנחנו מקריא את המשפט. בסדר, אבל אתה רואה עכשיו רשות מקומית שעומדת בתור לעשות הפוך, לשלם חזרה. אבל היא קיבלה כסף על זה, מה זאת אומרת להחזיר לה? היא קיבלה כסף גדול על זה... מאיפה הכסף הזה? זה נפרע, נפרע מהמים. אתה מחזיר שאתה כל העיר הרשות, כולל המים, כולל הרווחים העתידיים. היא תיקח על עצמה. אבל היא לא תיקח על עצמה, יש כרגע מצב, יש בנקים, בנקים נתנו הלוואות לתאגידים. מי יחזיר כסף לבנקים כשאתה סוגר את זה? מהמחיר של המים, מההפרשים העתידיים. לא, אבל מי ייקח על עצמו אחריות על הלוואות? רשות מקומית? אני לא רואה תור. כשאני בשקט עם אותם ראשי רשויות שהם נגד תאגוד אזורי, ולכן אומרים בואו נבטל תאגידים, אני שואל אותו, אתה מוכן לקחת על עצמך את ההלוואה של התאגיד ולשלם לה? הוא אומר, לא, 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 זה לא. חזרנו, מצטרף אלינו מיכל קוטלר וונש, כחול לבן, שלום. שלום, יאללה. חברת הכנסת קוטלר וונש. טוב, בואי נדבר קודם כל על הוועדה שאת עומדת בראשה, ועדה למיגור הסמים ואלכוהול, נכון? אנחנו לא ממגרים, אנחנו מתמודדים. מתמודדים. אגב, יש בזה... רוצים למגר. הוועדה להתמודדות עם סמים ואלכוהול. Okay. אני אומר, רוצים למגר, אנחנו יכולים לרצות, וזה מתקשר ישירות לדיון שהתקיים אתמול בנושא מסיבות הטבע. אחרי מותו הטרגי של אריאל, ובעקבות מותה הטרגי, כבר לפני כמעט 3 שנים של הדר, שהוריה הגיעו אתמול לדיון, בקריאה מאוד מאוד נרגשת, ואני אומר שהיה מטריד ביותר שהשולחן העגול שאמור היה לקום, בעקבות מוות טרגי שקשה איתו, כיוון שכמו שאמרת, רוב המסיבות הללו אינן מוסדרות. עכשיו, בצל הקורונה, עוד קשה יותר. התנאים לרישוי המסיבות האלה, אין סיכוי בעצם שהן תקבלנה רישוי, ועדיין צריך להתמודד עם קיומן. על מנת לוודא שככל שניתן, המקרים הטרגיים האלה לא ישנו. נציגי המשטרה למשל הגיעו לדיון? הגיעו נציגי המשטרה ונציגי משרד הבריאות ונציגי מד"א ונציגי משרד החינוך, והגיעו מה בעצם אמורים כל נציגי גורמים. המשטרה? תראי, נציגי המשטרה במקרים האלה, כשאין רישיון וכשהם לא יודעים היכן מתקיימת, הרי המסיבה מן הסתם מתחבט מהמשטרה. כן. הם לא אמורים להיות שם. זה לא רק המשטרה יערה. אני חושבת שמה שחשוב להבין זה שחייבים להפסיק עם פעולות בודדות, רנדומליות, ולייצר תוכנית הוליסטית להתמודד עם הנושא הזה. כיוון שבהנחה שנצליח להביא קודם כל להגברה של רישוי ואו, חינוך והנגשה של מידע. יש היום אפשרויות להנגיש בדיקות שנמצאות במקום כדי שידעו בני הנוער מה הם שותים. ובמקרה הזה אנחנו עדיין לא יודעים מה התוצאות שתהיינה של הבדיקות לאחר המוות. צריך להגיד חייל שנפטר במסיבה כזו. אני מנסה להבין, לא סתם שאלתי על המשטרה, לא עדיף לעשות ככה, אפילו, את יודעת, הרי יש סמים במסיבות הללו, יש אלכוהול וכו'. לא עדיף ללכת לקראת החוגגים כדי לפחות שנדע לפקח? אז זאת, קודם כל, יש פה מתח אינהרנטי, מאוד ברור. כפי שאמרת, אם זה להילחם בה, אם אנחנו מתנגדים לה או מתמודדים עם. כי המסיבות, המסיבות עם השכנה, יש לי חדשות בשבילך, זה ימשיך. אני אגיד עוד יותר, המסיבות לא רק מתמשכות, אלא דיברנו קצת על הקורונה, מעבר לכך שאנחנו חווים משבר בריאותי, משבר כלכלי, יש פה משבר חברתי מאוד מאוד גדול, ובני הנוער בתווך, בני הנוער גם משקפים את הלחץ המאוד גדול בבתים, גם אינם נמצאים במסגרת מסודרת מזה 5 חודשים, גם אינם יכולים להיפגש במסגרות שניתן היה להיפגש קודם, ומן הסתם ימשיכו להיפגש כפי שאנחנו יודעים, ולכן אני מסכימה איתך, וכך באמת היה הדגש אתמול של הוועדה. הדגש הוא על ההתמודדות, על הכרה במציאות כפי שהיא, ומציאת הדרכים לכל הגורמים לשתף פעולה, כדי שאני אפילו אתן דוגמה. כשיש אמבולנס של מד"א במקום, זה עושה את כל ההבדל, זה מציל חיים. אז אם אנחנו יודעים, או כשישנן, או יש גישה לבדיקות שקיימות היום באירופה, שבמקום יכול בן אדם לבדוק מה הוא עומד לשתות, מה הוא עומד להכניס לגוף שלו, ואתה מנגיש לו את המידע הזה, אז אתה אומנם אולי בכך מאפשר במידה מסוימת חומר מסוכן שלא רצית שיהיה שם, אבל העובדה היא שאתה מסתכל למציאות בעיניים ואומר, החומר כאן, מה הוא? ונותן למשתמש או לבן הנוער, בת הנוער, לדעת מה הם מכניסים לגוף. טוב, בוא נדבר קצת על הקורונה בכל זאת. אני יושבת כאן במהלך השעה האחרונה, יש כאן חברי כנסת מכל הסיעות. הוא מאשים את החרדים, הוא מאשים אותו, הוא מאשים את הממשלה, הוא חושב שראש הממשלה צריך להתפטר. עשיתם לנו כאב ראש נבחרי הציבור. הציבור באמת הלך לאיבוד בכל זה, ובסוף המאבקים הם פוליטיים לחלוטין, כל אחד מושך לכיוון שלו. אני אגיד ככה, קודם כל ירה, אמרת עכשיו את הדבר הכי חשוב.
מה שאמור להטריד את כל אחד מאיתנו זה לא הטרלות ולא האשמות. אנחנו, ושמעתי את קצה הדברים, אנחנו באמצע הקרב, אנחנו באמצע המלחמה, אנחנו עדיין לא בדוח חקירה של אחרי הקרב והמלחמה, והמלחמה הזאת היא לא רק מתמשכת, היא גם משתנה כל הזמן. חייבים להבין את זה, הנתונים של הדבר הזה, אף אחד לא היה בדבר הזה. אבל יש טענות בליכוד למשל שכחול לבן מאוד מפריעים להתנהלות הממשלה, גם בני גנץ, גם אשכנזי. אני אגיד ככה, הציבור צריך לשפוט מה שקורה במציאות. אני לא רוצה להגיב לטענות כאלה או אחרות של אנשים, לא שמעתי אותן גם. אני אומר שאני יודעת ששר הביטחון, שבעצם מפקד גם על פיקוד העורף, והכניסה של פיקוד העורף, והכניסה של כחול לבן לתוך הפרטים, הדרישה של כחול לבן שמספר הבדיקות תעלנה, האפשרות שאנחנו, כדי להבין את זה, פיקוד העורף הוא זה שבעצם יכול לנהל את האירוע הזה בצורה הטובה ביותר. ומתוך ההבנה הזאת, נעשו צעדים מאוד משמעותיים כדי לאפשר את מה שאנחנו קוראים לו קטיעת מעגלי ההדבקה ושרשראות ההדבקה וכולי. חייבים להגדיל את הידע שיש לנו, את הנתונים שיש לנו, ולהגדיל את מספר הבדיקות. ואני אומר עוד דבר אחד, בסוף יערה, הדבר הכי חשוב הוא אמון הציבור. ופה אני פונה לכל חבריי וחברותיי, ללא אמון הציבור, אנחנו לא נצליח לפנדמיה הזאת, אנחנו אל מול מגפה עולמית שלא נראה כמותה אף פעם. ציבור כרגע חוגג, חתונות, מסיבות, מחאות, המוניות. זה משקף את חוסר אמון הציבור שאנחנו צריכים לבנות אותו ולשקם אותו. ולצורך כך מונה פרויקטור, ולצורך כך, אגב, גם אם ההיגיון משתנה והוא משתנה, כיוון שתוצאות הבדיקות מחייבות שינוי, חייבים להנגיש את המידע הזה לציבור, חייבים להסביר את ההיגיון המשתנה, חייבים לעשות את זה בשקיפות מלאה ולרתום את הציבור. ולכן כשרואים שיש... אבל תראה, יש נגיד אוכלוסייה דתית שאומרת, אנחנו רואים את המחאות הגדולות, לנו אסור להתפלל אלפים ביחד, אז כנראה שיש פה איפה ואיפה ואנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. אני אומרת ככה, מהראש, לא... אני רוצה להגיד על זה שהדבר שאנחנו צריכים ללמוד מהפנדמיה הזאת בצורה הכי ברורה בעיניי, וכך אני פועלת גם בכל הוועדות שאני יושבת בהן בכנסת ובכלל, הפנדמיה לא מבדילה בינינו, לא בין ערבים יהודים, ולא בין חרדים ושאינם דתיים. וזה שאנחנו מרשים לעצמנו, וגם לא מחאות, וגם לא תפילות. וכל אחד יכול לראות רק את עצמו, אבל מה שאני חושבת שאנחנו צריכים ללמוד מהדבר הזה, כי כולם מדברים על חזרה לשגרה שמייחלים לה, אוי ובוי אם נחזור לשגרה ולא נלמד מהדבר הזה, ולא נייצר שגרה חדשה. ומה שאני למדה מהדבר הזה, זה ההכרח שלנו להבין את מושג הערבות ההדדית. הערבות ההדדית, האחריות האישית כמובן, אין מנוס מלבקש ולהתחנן מהציבור, לקחת אחריות אישית, לעטות מסכות, לשמור על מרחק, לכבד את כל הכללים. אבל בסוף אם לא נבין את נושא הערבות ההדדית, אגב בכל ההקשר של החיים שלנו, כיוון שמדינת ישראל קמה, הוקמה על תשתית של ערבות הדדית כזאת, וזאת ההזדמנות שלנו להבין שעל בסיסה המשך קיומנו כאן. מיכל קוטלר וונש, כחול לבן, תודה רבה. תודה רבה. נמשיך לעקוב. פיני פישלר, עורך דין פיני פישלר, אנחנו איתך. שלום לך. שלום, שלום. שלום. טוב, בוא נדבר על העתירה של דובי שרצר, חוקר מחש לשעבר, היום הגיש עתירה על התנהלות מחש והפרקליטות. כן, לקרוא את העתירה הזו, לרבות התציר שמגיש אורי קרמל, אחד הפרקליטים הכי ישרים שאני לפחות מכיר, היה ראש מחש, לקרוא את מה ש... ראש מחש לשעבר. כן. זה שקדם לגברת הנוכחית, קרן כן, בר מנחם. ואני אומר לך שלקרוא את התציר הזה ולקרוא את הטענות ואת הטיעונים של דובי שרצר, שהוא רב פקד, קצין מעולה ואמיץ וישר ואיש מקצוע לעילה ולעילה, אגב, הוא בן טיפוחיו של תת ניצב אפי ברכה, זכרו לברכה, ולקרוא את ההתחשבנות האישית של רוני אלשיך לכאורה כלפיו, ואת הקשר של רוני אלשיך עם הבכירים בפרקליטות, ואת ההתנסחות של מפכ"ל המשטרה, שהוא מומחה לנטרול ארגונים עוינים. הוא רואה במחש ארגון עוין. אני מזכיר לך שמחש הייתה אמורה לבדוק את התנהלותו של רוני אלשיך עצמו בפרשת אום אל-חירן. ואני מזכיר לך שהממצאים של מחש בפרשת אום אל-חירן על רוני אלשיך, הוא לא אהב אותם בלשון המתה. ואז הוא עשה שימוש באמצעי התקשורת כדי לעבור מעל כולם ומעל מחש, ולהגיד לציבור את מה שהוא חושב, תוך שיבוש לכאורה של מהלכי חקירה. ומה שי ניצן אומר על ההתנהלות שלו, לא פישלר מה אומר,
הוא אומר שההתנהלות הזו היא התנהלות שערורייתית, היא בלתי נסבלת, זה לא אני אומר. עכשיו, אני חיפשתי בספר, אני קראתי את הספר של אלשיך, קראתי כל מילה. זה, אגב, חובה לקרוא את הספר, מכיוון שאין כל קשר בין מה שכתוב בספר לבין איך שהוא ניהל את המשטרה, לכן אני מאוד ממליץ לקרוא את הספר. והנה אנחנו רואים, הרי מי כמוך יודע... גם אין קשר לערכים, אגב, פישלר. זה עריכים, זה לא ערכים, זה עריכים. אני אגיד לך משהו. כן. מי כמוך יודעת שאנחנו בתוכניות אצלך פעם אחר פעם, ברדיו וכאן, מטריעים על מה שקורה במחש, ואף אחד לא רוצה להקשיב. אז בא שר אוחנה, היה פעם שר משפטים, אני מזכיר לכם, ומקים ועדה, ועדה חיצונית, בלתי תלויה, בראשות שופט בדימוס, שופט מעולה, רן פיינשטיין, ובראשות פרופסור דיסקין, שהיה מורה שלי, ובראשות הפרופסורית הידנית, סנג'רו, רינת סנג'רו קיטאי, ורצים מי שרצים, ועותרים לבגץ, ומקבלים צו מניעה, ואין היום ועדה, והנה אנחנו רואים, אגב, היום אנחנו מתראיינים אצלך, לא רק על העתירה של דובי שרצר, תפתחי היום את דוח הסנגוריה הציבורית על מחש, היום, לא אתמול. כן. ותראי, הסנגוריה הציבורית מגישה 220 תלונות למחש. 90% מהתיקים נסגרים באופן אוטומטי. שני תיקים בלבד להליך משמעתי, ותיק אחד לכתב אישום. אחד מ-220. עכשיו תראי, לכי למשל לדוחות של הנציב רוזן. תראי את האחוזים של התלונות שמתקבלות. תלכי לנציב תלונות על השופטים. תראי את האחוזים של התלונות שמתקבלות. תלכי לדוח נציבות המדינה, למבקר המדינה. תראי את האחוזים שמתקבלים. רק במחש, שני תיקים מתוך 220 להליך משמעתי, ותיק אחד בכתב אישום. את מבינה שהציבור לא מטומטם. משהו שם לא... אני רוצה לשאול אותך עכשיו שאלה, פישלר. פישלר, אני מנסה להבין ממך. לפי העתירה של דובי שרצר, יושבים, לאחר תקרית אום אל-חיראן, יושבים יחד ככה, שי ניצן פרקליט המדינה, המפכ"ל רוני אלשיך, ואנשי מחש. הם יושבים לדון האם צריך לחקור או לא לחקור. תגיד, אדם יכול לשבת עם החוקרים שלו ולדון איתם אם צריכים לחקור או לא לחקור? מה קורה פה? אני שואל בדיוק את אותה שאלה. מה שקורה פה, זה עניין מקובל? זה קורה המון בענייני מחש והמשטרה? זה קורה שאנשי מחש יושבים עם המפכ"ל? אני לא מכיר שיטה כזאת. אני לא מכיר מתודה כזאת, אני מאוד מצטער. אני גם לא מכיר את השיטה שאלשיך נוסע לבית של עורך דין אורי קרמל ודן איתו על משה סעדה ועל דובי שרצר. שהוא חולה. חולה? אז מדברים על בריאות. לא מדברים על סעדה. כן. ולא מדברים על נושאים שעל סדר לא, היום. לא, אני אומרת. הולכים אני לבקר אומרת, חולה. אלשיך מגיע אליו... אלשיך מגיע אליו לאדם חולה, שוכב במיטה, ומתחיל לדבר איתו ולנסות ככה להשפיע עליו בעניין של דובי שרצר ואחרים. אמת, אמת, אמת. יושבים ודנים על סעדה ועל כל מה שקורה. אגב, סליחה, ועדה כזאת צריכה לבדוק האם אלשיך היה מעורב במינוי של ראשת מחש קרן בר מנחם. גם את הדברים האלה אנחנו צריכים לבדוק. אגב, אני מזכיר לכם שביום שנכנסה קרן בר מנחם, היא אמרה בנאום המפורסם שלה, שהתפקיד של מחש היא להגן ולגונן על שוטרי משטרת ישראל. אז את שואלת שאלה? אני שואל אותך 400 שאלות על מה שקורה במחש. אנחנו התבלבלנו. מדהים, מדהים. אבל הדבר הכי כואב, אנחנו מדברים על מחש שנים רבות, על אזרוח של אותם חוקרים, ואנחנו מתריעים פעם אחת. ועזבי רגע את הסנגוריה הציבורית. הלו עכשיו צופים בנו כמה מיליונים של אזרחים שהם מגישים בעצמם תלונות למחש. שהם יתקשרו אליך ויגידו לך כמה הודעות על סגירת תיק כמעט באופן אוטומטי. עם מה שקורה בסנגוריה הציבורית, על אחת כמה וכמה כאשר אזרח מסכן מן השורה הולך למחש. עכשיו, מה עושים השוטרים? ברגע שאזרח מתעד אותם עם מכשיר טלפון, ישר מחרימים לו את הטלפון, ישר אין לו ראיות, ואז התיק נסגר במחש. במקום שמחש תגן על אותם אזרחים, הנה אנחנו רואים את השיטה, איך סוגרים את מחש. פישלר, בעתירה של דובי שרצר, הוא אומר, עוד משפט הוא כותב שם, שאלשיך היה מאוד חזק בקרב בחירי הפרקליטות, שי ניצן בחירי הפרקליטות, בגלל שהם היו צריכים להתנהל בתיקי ראש הממשלה. כלומר, הם שמו את הדברים האחרים בצד כדי לתת לאלשיך את הכוח הזה.
עכשיו אני שואל אותך, אנחנו אנשים אינטליגנטים, קצת קרדיט. מה הקשר בין המחלקה לחקירות שוטרים לבין תיקי בנימין נתניהו? אין שום קשר. המחלקה לחקירות שוטרים מטפלת או שלא מטפלת בשוטרים. אגב, אני מזכיר לך איך טיפלו במרכאות בנתבים. אבל אלשך קיבל את מעמדו בתוך הפרקליטות בגלל תיקי נתניהו. זה נאמר בעתירה של דובי שרצר. נכון, נכון. והנה לך את כל הסלט. זה בדיוק העניין. מכניסים ומשרבבים את בנימין נתניהו, ומכניסים ועושים סלט אחד גדול, ומכל הסלט הזה, הנה את רואה מה קורה. הנה את רואה מה קורה. אני אתן לך רק ברשותך, בטח אנחנו מסיימים עוד רגע, אני אתן לך רק ברשותך, כן. ארבע דוגמאות, פצצה אחת-אחת, שאני, עבדך הנאמן, הגשתי לתלונה לנציב דוד רוזן, נגד מחש. עכשיו תקשיבי לב, ולארבעת הדוגמאות שמחש לא רצתה לחקור. והשופט דוד רוזן נתן דוחות ביקורת קשים. הטיוח הגדול בלהב 433, שהוצאנו את זה עם אלי סניור, אם את זוכרת, בשבעה ימים, פרשה נוראה, תפירתי. כן. אני מזכיר לך את ניצב עמי אשד, עם הניחוס חנייה בעיריית כפר סבא. אני מזכיר לך את הקצין הבכיר, שקצינה עשתה לו עבודות אקדמיות באוניברסיטה ובמכללה, ואני מזכיר לך את הפרשה במחש עצמה, איך קצין בדרגת רב פקד ביטל לעצמו וביקש לבטל דוח על נסיעה בנתיב ציבורי, מה שאת לא תצליחי לבטל לעצמך. הנה ארבע דוגמאות מדהים. של חודשיים אחרונים, איך מחש, טק, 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 אמרה, איך אומרים ברוסית? נייט, לא חוקרים. בא שופט רוזן ונתן בינגו בכל התלונות. זה מראה לך שיטה ומעשית. העניין הזה עכשיו מגיע לבגץ, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב, מגיע לבגץ עכשיו. לבית המשפט. אוקיי, בית המשפט המחוזי. בעתירה מינהלית. אוקיי, אז אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הדבר הזה, ומקווה שהצדק יצא, אני יודע. עורך דין פיני פישלר, תודה שאתה מסייע לנו להוציא את הצדק. צדק זה רק שם של כוכב. אוקיי, תודה רבה. חברים, פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו, ארי גלר, מה העניינים? סטנדרטי, ברוך השם, מה שלומך? היה לי עכשיו שיחה עם פישלר, ממוטטת, על מה שקורה במחש. אבל, אתה יודע, אמרתי את זה כבר אתמול, מה הם מתחת לגשר? גם החשיפות של עמית סגל שהביא פה פצצה אחרי פצצה, וגם אתמול, אגב, הוא השלים אתמול. נכון. הוא הראה שרוטנברג, החוקר, אכן עסק בתיקי נתניהו, למרות שאמרו שלא. אגב, רביב דרוקר אמר ב-2017... שהוא עסק בתיקי נתניהו, והוא אומר שהוא לא עסק בתיקי נתניהו. הכל סלט, אבל בסופו של דבר, מי שצריך לחקור את העניין הזה, וישב פה אתמול, אתמול עלתה פה השאלה, מי, קלנר, חבר הכנסת קלנר ישב פה אתמול, מי יחקור את הדבר הזה? זאת אומרת, אם מישהו היום רוצה לפנות ולהגיד, יש פה עוול שנעשה, למי הוא יפנה? קודם כל, בסדר, אנחנו מבינים שאין למי, אין כרגע מישהו, אבל צריך להקים גוף כזה, וזה לא כזה כאן מורכב להקים גוף כזה. תראי, אני אגיד לך, קודם כל, כל גוף שלא יוקם, באמת, גם אם הוא יקבל, לא מינימום שיניים, הוא כן, הוא יצטרך להיות משהו שיקבל משמעות, אבל התיבת פנדורה שם תצוף מעצמה, זה יהיה כל כך... הנה, זה צף, זה צף, זה צף, אבל... זה עוד כלום, זה עוד כלום. כל מה ש... קודם כל כנראה שיש עוד. זאת אומרת, אני כבר בטוח, לא יודע, שנה, שנתיים, שנתניהו יודע שבסוף הדבר הזה יתפוצץ. עכשיו הוא כנראה מאוד ממלכתי ומאוד אלגנטי, וכנראה גם מאוד פוחד בסוף בבן אדם שגדל שם במשך כל כך הרבה שנים מול השלטון ומול האימה של הדבר הזה. אני חושב שמה שקרה שלשום, זה שבעקבות העובדה שעמית סגל, שהוא היום העיתונאי מספר אחת בישראל, הוא המקבילה של נתניהו בתקשורת, הרטוריקה של נתניהו לתחושתי לפחות השתנתה. פתאום ראית, פעם שמעת אותו אומר, אין אמון במערכת באופן גורף, הדבר הזה צריך להיות מבוטל. זאת אומרת, משהו ש... ואולי אפילו גם בתחושת הביטחון שבו הוא אמר את זה, זאת אומרת, הוא יודע שעכשיו הרבה יותר מקשיבים לו, הרבה יותר מבינים את מה שקרה עד עכשיו. זה עדיין, אנחנו עדיין לא הגענו למה שאנחנו רוצים, זאת אומרת, עדיין לא קמה איזושהי ועדה כזו או אחרת. אין לנו לוקסוס לוותר, תלמד, בדיוק, זה משפט של דבורין. אין לנו לוקסוס לוותר. אבל בהחלט היה פה אתמול עוד צעד יפה,
ועצם זה שעמית סגל, השחקן התקשורתי הכי משמעותי במדיה הישראלית, נתן, הפך מפסיבי לאקטיבי בתחקיר עוד פעם, זה סופר משמעותי, ונדמה לי שגם הוא, שעד היום בעצם הכוכב היחיד שלא אמר את דעתו כמעט במשחק הזה, אז גם הוא פעם, זאת אומרת, המילים נגד הפרקליטות, שזה, אני לא זוכר את זה, אבל סדום ושקר וכאלה דברים, אין אמון כבר במערכת הזאת, ונתניהו קיבל את המיינסטרים אליו, ועכשיו בוא נראה לאן הוא לוקח את זה קדימה. אגב, כנרת ברש, שאמרנו את זה בתחילת שידור, עתרה היום על החלטות היועמ"ש, והחזירה בעצם את התמלילים. דברים חדשים שמתפרסמים, התמלילים, בין היועץ המשפטי שהיה אז פצר, לבין אשכנזי שהיה אז רמטכ"ל, דברים מטורפים שקורים שם בתמלולים, היא היום מגישה את זה לבית משפט, כלומר, כרגע הנושא הזה חשוף, למרות שהפרקליטות עכשיו אומרת שאסור להציג את התמלילים, אבל כרגע זה, אתה יודע, זה עוד צעד משמעותי, בדרך לחשיפת האמת, כי, תראה, בסוף אתה רואה את הדברים הללו, ואתה באמת חושש, כי אתמול ראש הממשלה אמר את זה במסיבת העיתונאים. אם לי עשו את זה, מה יגיד האזרח הפשוט? נכון. זאת המחשבה, זאת האמת. אם לנתניהו עשו את זה, מה יגיד האזרח הקטן, עד לאיזה רמה הוא נדרס, דרסו פה ראש ממשלה, שגם נתן שידרסו אותו בהמון מובנים, או בטח זאת חלק מוצדקת מהביקורת נגדו, אבל דרסו אותו, והוא עצמו לא עז לצאת נגד הדבר הזה. אז אתמול נצרבה לנו התודעה, קיבלנו איזושהי גושפנקה באמת לאלה שלא הכירו, לשקר של הצד השני, לעובדה שרגע שנייה אחת, אי אפשר להגיד שזה צד שהוא מלאך צבקות השם, וזה צד שהוא אדם יסודו מרע, וככה לפתוח את המשרד. לא, זה שונה, והנה ראינו את השקר. טוב, לסיום, יש לנו דקה. מסקנה לגבי המגזר, החברה החרדית, שאנחנו מדברים פה הרבה על בכלל, הפכו אותם לשק חבטות, אבל בכל זאת אתמול סגן שר עוקד בחתונה. זה לא יכול להמשיך להתנהל ככה הדבר הזה. על איזה סגן שר אנחנו מדברים? לא משנה. אחד מסגני השרים רקד בחתונה. תראי, חרדי. בסדר, טוב, אוקיי. אז תראי, ראינו גם, נדמה לי, ראש מועצה ערבי, וראינו מכל הגוונים. כמובן שזה, אתה יודע, צריך להגיד, לא מהמקום רגע השנייה, צריך להגיד, מי שעושה משהו שהוא מחוץ לכללים, זה לא ראוי, גם אם הוא מצא לעצמו את הסיבות הנכונות. וכן, אבל צריך להתחיל לאכוף את זה. יחד עם זאת, זה שוב עוד הפעם מתכתב עם השיח של, את יודעת, על מי מהירים ועל מי לא, וכל הדבר הזה, ובכלל זה מגיע אחרי תקופה שכאילו הציבור כולו הסיר אחריות, ועכשיו כאילו כולם בלחץ עכשיו, את יודעת, בואו עכשיו נתיישר, כי הנה עוד רגע מתחיל פה הזה. אז סדר, אז כל אחד כנראה גם עושה את זה בקצב שלו, ואם זו החברה שאנחנו חיים בה, אז אני אומר לא ראוי, אבל אני לא נכנס, את יודעת, להתחיל מעבר לזה. טוב, אנחנו עכשיו נרד בשידור נשים מסכות, בכנסת פה מקפידים על מסכות, ואני קובעת גם לציבור, כל שידור אנחנו אומרים, שימו מסכות, תשמרו על ריחוק, גם אל תחששו להיות המוזרים בחבורה. לפעמים אתה היחיד עם מסכה מתוך איזה שזה, אל תחששו להיות המוזרים בחבורה, תשמרו על עצמכם, על המשפחות שלכם, על הסובבים שלכם. אנחנו נהיה כאן בשבוע הבא בזמן כנסת נחזור, כי היום יום רביעי ומחר אין כנסת. וואי, זה בקיצור, זה הסופה שערוך, גם אני מקנה ביערה, זה הסופה שערוך, היא מתחילה אותו כבר ב... לא, יש רדיו, יש זה, יש רדיו, יש זה. נכון. חברים, אחרינו מבזק החדשות, לאחר מכן האימות, תודה שצפיתם בנו גם היום, נשתמע בשבוע הבא בזמן כנסת.